פעם שעברה, עשיתם קצת ניסויים עם טיימסטופ. כן. והבנתם שיש לכם שיקוי טיימסטופ. שיר שאתה אחד, אבל אף אחד אחר לא. נכון. אוקיי. כן. יש לנו 12 טיימסטופ. כן. לא, יש לנו מלא באף ראונס. אז השיר מחלק את ה... אני מניח שמילינו ביחד. מילינו שיש... רשום לי אישית 12. כן, זה הספירה של פעם הקודמת, זה כמה יש סך הכל. אוקיי, אז לחלק לשלוש, כל אחד מקבל ארבע. כן. רגע, מה, המלאך לא נביא? לא, אפשר גם לבד את אצקה. המלאך, אתם אנחנו נביא את זה, לא מלאך? כן, כן, אז אם הוא פצוע יכול לשתות אחד, לחדש את הריפוי ולרפא את עצמו אותנו. אוקיי, אז המלאך יקבל שלוש? כן. אוקיי, אז כל אחד מקבל שלוש. אנחנו נראה לו, תשתמש בזה בחוכמה כשאנחנו אתה מאוד פצועים. מסתבר שהמלאך מקבל כמונו, כן. אוקיי, אז אני רושם לי שלוש טיימסטופ. כן. אוקיי, אברוס מחזיק את השיקוי המתחדש. כן, נכון. אברוס מחזיק את השיקוי. ושיר מחזיקה את השיקוי למקרה חירום. כן, אוקיי. ולא גילית מה זה שיקוי C11, נכון? שיקוי C11? שיקוי אחד מ-C11. לא יודע חדר. לא. יכול להיות שזה קומה 10. אני אגיד למה. כי מעל רשום לי קומה 10 למשהו אחר. עכשיו זה זז נורמלי. מי ידע שהשינוי הגדרות יעזור את זה? טיים סטופ פושן 3. למה אני לא יכול להזיז? כן, שכחתי ששיר מרוקנת מריסורס פה. אחר כך אני פשוט אמחק את זה נראה לי. טוב, בגלל שאני ממחשב אחר, אז הוא לא זוכר את חלק מההגדרות שלי, זה מוזר. כן. זה על כל המדבקות, אירן. מה? זה על כל המדבקות. זה מחשב של מעיין, השתמשה בו לצרכי עבודה ושיקו, זה דברים כאלו. זה הייתה בכל מיני כתסים ואספה מדקות. זה מה שעושים. נכון. אסף מחברות בכנסים, אבל נקבל את זה. כל אחד אוסף משהו אחר. מוזר לי שאני לא יכול... אתה צריך להפעיל את הטוקן אחד משום מה. איך אני מזיז את הטוקן הד? איך אתה מה? מזיז את הטוקן הד. אתה פשוט צריך לשחרר את הנעילה שלו קודם. אני משחרר את הנעילה שלו ואז הוא יזוז? כן. אוקיי. אתה משחרר את הנעילה ואז תגורר. את הטוקן הד אתה יכול... מה זה בדיוק הטוקן הד? זה כשאתה בוחר את הדמות שלך ואז למעלה מופיעים כל האפשרויות. זה נכון, זה מה שאני מתעלם ממנו. אוקיי, נכון. וואו, זה... זה כבר מטופש לדעתי, אבל בסדר. כן, אני אלא נועל גם את המיקום. זהו, בדרך כלל אני רגיל שאם אתה רוצה להזיז משהו כזה, אז פשוט כשאתה מצביע עליו לפחות יש לך סמל של תזיז. למה אני לא רואה את הטוקן הד זו שאלה? אוקיי, אז רגע ניגש לחדר 26 במקום. 26 אמרנו, לא 23? אמרנו 23. אבל 26 מסתובב שזה משהו מתחתנו. לא, אבל אמרנו אחר כך משהו מתחתנו. טוב, בסדר, נו. יאללה. בסדר. אוקיי, אז בזמנכם החופשי. Open the door! קדימה, שלוש, שתיים, אחת... רגע, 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 אני בטעות יצאתי מזה. אנחנו פה מכן מניחים שלוש, שתיים, אחת, בום. גם פה יש שער שעשוי משלוש עבדים, אבנים, שתי עמדות ועוד אחת למעלה. שער עבדים, כן. מה? שלושה עבדים. שער שעשוי משלוש עבדים. שלושה עמדים. שלושה עמדים. עמדים, זה קיצור של אבנים ועמודים. לא, העבד למעלה עושה שפגאט. אני מבקש מכם להתפקס. כן, אז כבר ראיתם כאלו פה, זה בגובה של 5 פיט, ועל האבן שלמעלה מציירת סצנה של אנשים כנראה פרימיטיביים, לבושים ביחסית מעט על הגוף של עצמם, אבל בפרוות מאוד גדולות ועבות כקלוק, ונראה שהם צדים איילים עם חניתות, ומצד אחד ומצד שני נלחמים באותן חניתות ביתית, שברקע יש חרים מושלגים, וגם פה סימני חריכה. אוקיי, זה נראה שגם שהפורטל הזה כבר לא עובד? אברוס, לפני שנשחרר את טלסטר, אולי נבקש לדעת לאיפה השערים האלה הובילו, יכול להיות שזה מעניין. יכול להיות, אני לא בטוח שאנחנו רוצים לשחרר את טלסטר. חשבתי שאתם לא ביחסים טובים איתו. לא.
אנחנו לא מייחסים את הדברים המנהל בעצם. כן, הוא לא... לפי מה שהוא... שהוא אליסטר? הוא עותק של אליסטר? יכול להיות שהוא כמו... אברוס האחר? אברוס? אם אתם רוצים, נרגלו איתה. אינטליג'נס של שיר, אני גלגל לבן, כי הקוביה הזו אוהבת אותי יותר. אהה! זה לא נראה רע. בוא נראה, כמו אינטליג'נס. אתה עושה את זה קוביות. שמונה, יש לשיר. בגלל שהוא גלגל, אז הייתי איתו, אני גלגל שם. תגלגל פה? אני גלגל שם, כי זה כרגע בעיר. תקפתי את רגנר באחד. כמה עשינו? שבע. אז בזמן ששיר הזה הרגנר כרגע, כן זה הליסטר, זה לא הליסטר, יש שני הליסטר, והאברוס כזה, אולי זה קלום, אולי זה סימולקרום, אבל מה שאתה בטוח זה ש-16 זה לא הרבה, אבל זה כפול משתי. ראיתם? כן ראיתם מה שנראה כמו הליסטר. מה שאתם יודעים שנראה הליסטר, בקומת 9, מה שראיתם כל הדמויות, כל הפסלים, כל זה, נראה כמו הליסטר. אבל גם, לפי החיזיון של שיר, אני חושב שדולר לכם את התמונות בטלפתיה, מהחיזיון שלה שניתן על ידי קסם די חזק שאתם מניחים שזה לא אשליה או שקר או משהו כזה, ראיתם הליסטר במקום אחר. אז מבחינת הוא איכשהו בשני מקומות באותו זמן, ואלן כן הוא איכשהו עבר מקומה 9 לשם מתישהו, עבר הרבה זמן, זה יכול לקרות. אנחנו רוצים לומר שמעצם העובדה שאנחנו יודעים כמה קשה, כמה החזקים הלחשים שלו מהניסיון לבטל אותם, שזה בדרך כלל דיסק 23 לרונות, אפשר להשוות את זה ללחש רמה 13. אז לא בהכרח, זה לא קובע את ה-DC, זה לא פאסטיין לפה, אבל אני חושב גם אברוס יכול לחשוב על זה, לפחות שתיים אתם מבטחים שבין זה יכול להיות. מעניין. אז אני מספר לכם מה דעתי הצעי מקצועי. דעתך הקוסמית. זה יכול להיות כל מיני דברים. זה יכול להיות סימולקרום, זה יכול להיות... יכול להיות שזה סלד שהוא משתלט עליו. בדיוק, סלד שמתחפש... סלד, כן. סלד. זה יכול להיות תלת שנראה כמו או משהו אחר שיכולים להיראות כמו... יש כמה יצורים שאני חושב שאתם מכירים שיכולים לעשות שייפשיט ופשוט להחזיק את זה? כן. אני חושב שמזיכרונכם זה לא הרגיש כמו איזושהי אשליה פשוטה. כן, יכול להיות גם... בואי נשים את זה על השולחן, זה יכול להיות גם דרקון. יש, יוצאים שייפשיט עם דרגונס. יוצאים, אני יכול להפריך את זה לתמיד, אז אנחנו לא נגלה, כי זה לא אשליה, נביא על משמעות צורה. כן, זאת אומרת, יש, זאת אומרת, ריגנר מזמן על קבוע מישהו שיכול לעשות שייפ צ'יינג' איך שהוא רוצה. כן, למרות שסורי יכול לראות דרך זה. אבל לא אנחנו צריכים לראות את הזמן. כן, סורי חדש. אם אתם רוצים לעשות להחזיר אותו לקומה 9 ולראות מה קורה שם. ברור. סורי לא יודע מזה. טוב, אז החדר הזה, אנחנו רוצים לחקור אותו, או שאני לעבור על הכי? אני אעשה מעבר מהיר לראות שאין בו משהו מיוחד, אז אינבסטיגיישן. מה היה האינבסטיגיישן שלך של פה? פלוס 10. אני רואה פה 28. כללי, נכון, אנחנו עושים כללי. כן. לא, זה מתאים לך, בינתיים כמעט כל מה שראית פה מגדל, זה מתאים לממדים שהיית מצפה, זאת אומרת, בדרך כלל הם סימטריים, בדרך כלל הכל באותו גודל, וזה לא נראה יוצא דופן. חדר 23. בוא נראה אם תצליחו למצוא. לא, שם אנחנו יודעים שזה המשך, הגדול. אני פשוט רציתי לא לעבור בדיוק ליד הפסל. אז אנחנו לא רוצים לעבור כאן? לא, פה זה המשך. אנחנו עוברים לפה. רגע, איזה חדר זה היה? זה 26? למעלה זה היה 22? 24. חדר מרכזי 22. שיר מוכנה? מעלינו זה כנראה 23. כן, זה מעלינו. 3, 2, 1. בום. אנחנו עושים לכל מקום חוץ מ-23. חדר 25, The Factory. כן, יש פה שני שולחנות מעץ ארוכים, ואתם רואים עליהם המון מכתש ואלי, נכון? ככה אומרים את זה?
והאליזה המטרת. אז המחלישים יושבים על התוכן, והאלי כזה, אתם רואים אותם פשוט, כמה מהם פשוט זזים מעצמם, קודשים חיפושיות, ומגרבים, וחלק גם מותחים כזה אור, ושותחים לנו חתיכות, ועל הקירות יש גם מדפים שמכילים, כן, מכילים פשוט המון, מה שנראה כמו מגילות וקצתות דיו. אני אקח אולי את הזמן לכמה דקות לטק מג'יק, לראות אם יש פה מגילות שרות. אני חושב שאנסין סרמנטס לא מתחסימים לזה, אז אתה רואה באמת אאוטליין של שישה אנסין סרמנטס פשוט עובדים שם, מתעלמים לכם לחלוטין, קודשים, מכינים דיו ודפים. לא, פשוט מכינים דיו ודפים? זה דיו ודפים שאני יכול להשתמש בה? כן. אם אתה הולך ולוקח איזה כסף וכמה... אני קודם כל רוצה להציג דיטק מגי. כן, אז... באמת, אני... מגילות. יש מגילות? אין לי כוח להציג את זה. אז... דיטק מגי ונעזור אתם יש לי מגילות קסומות. לא. אין מגילות קסומות, הדבר חדיש קסום שאתה רואה פה זה האנסין סרוונטס. מגילות לקדימות לחשיב. כמה דפים אני יכולה ככה, ובוא? המון. המון. כמה שבא לך? די כמה שבא לך. יש לי... אתה רוצה לחקור אם יש כאן משהו מסתר? אני אחקור אם יש משהו מסתר, ואני לוקח 700 גולד פייג'. אני חושב ש... כמה מתי נמאס לכם כשהוא פשוט כזה עובר? אני חושב שזה די מהר. יש לך את נייג'ן פשוט לעזור לו ונשאר... זה כאילו ליר לי תיק של... כן. אפשר שולח את מייג'ן לעשות לו עוד הרמות בזמן שנשאלת על המלך פשוט? תיקח את הזמן. כן, אנחנו נותנים לו. אתה יודע מה? גלגל 3 קוף 60 פלוס 30. טוב, 4 קוף 50 פלוס 50. בואו, טסקה, מה אתה מתגנב ככה מאחוריי? אז פחות או יותר אתה מספיק בסוף 112 מגילות ואי אלו קסתות דיו בזמן שיש וטזקה פשוט שם את הראש שלו בין רגנר ושיר ושאל כמה זמן הוא מתכוון לקחת את זה? קוסמים זה מראה מוזר, מביאים להם את הזמן שלהם. תראה, בסופו של דבר הוא תורם את החלק שלו בקרב, אז אנחנו מנסים ללכת לקרות אותו איפה שאפשר. נמכמה, שיטה זה יקר! הוא יכול גם להכין את המשקים עצמם. שיטה זה בערך המקצוע היחיד, כאילו, צריך באופן קבוע לבזבז כסף. אין, כל השאר המשקות. זהו, קניתי שריון. זהו, יש לי שריון לנצח. וחבל באמת. ומאיפה אתה חושב שהיהלומים שלי גדלים על העצים? היהלומים שלך זה כסף מוצאתי, אף אחד לא משקיע בקצועים שלי. כן, זה נכון. הקלרי כן מבזבז על אחיות והירוס פיס ודברים כאלו, אבל זה לטובת כל הקבוצה. מה, יורד מ... לא, אני רק אומר שגם להיות קלריק זה לא דבר... אף אחד לא עושה שתכף לכתוב כמה מגילות אם יהיה לך זמן. טוב, ישיר, מוכנה לדלת הבאה? כן. 3, 2, 4, לפרוס! אה, עבוס! הפלעתי! חשבתי ששיר כבר תרוס קדימה. כן, ברוכים על סוף סוף החדר 23. We did it, guys! We did it. החדר המספר של הקומה הוא חייב להיות מעניין. החדר עצמו ריק מלבד... תן לי... GMU. אנחנו לא מאמינים לך, חייב להיות שם חלון. לא, יש שם בטח דק אוף מניסים. לא, יש שם חלון. מה קרה לי עכשיו? התערבנו. חלון. איכשהו איבדתי אתכם. אנחנו פה מולך. איבדתי את המפה. אנחנו בחדר 23. על מה לחצתי? מה זה הדבר הזה? לא יודעים. אוקיי, זה מוזר שזה פה, זה לא אמור להיות.
החדר הזה רק מלבד דבר אחד, יש מראה בערך מטר ומשהו גובה וחצי מטר רוחב, ממוסגרת בברונזה, שעונה על הקיר הרחוק. חוץ מזה החדר ריק לחלוטין. אוקיי, אני זורק אבן בתוך החדר. אם אתה מצפה ל-flame jets from the ceiling, אז לא. יפה, אבל אני ציפיתי ל... אברוס, יכול להיות שזה עוד משהו שתוקע אותך בפנים במראה הזו? האמת שאני גם חשבתי על הדבר הזה. זה נמאס לי להתקע במקומות. המראה הזאת נראית לנו מוכרת כמו המראות הקודמות. כן! הייצוב שלה נראה אותו דבר? 18, אם אתה רוצה את זה, זה היה 18. מה גילגלת אבל? אף אחד לא יודע, פשוט מגלגל דברים. זרקתי וזה הרגשה שלי לכן. אתה אמור ארקנה, אם פה לא אינטליג'נט, אבל בואו נחכה שעשה מגלגלגל. אני חושב שראיתם כזאת אחת או שתיים בעבר, פשוט כי... טוואל היה באחת. מה? טוואל לא, טוואל היה באחת, לא? או שהיה בציור, לא משנה. טוואל היה בציור. טוב, אני חושב שראיתם כזאת אחת או שתיים בעבר. זה המראות שתוקעות את האנשים? לא, אתם ראיתם מגן שתוקע אנשים, ואתם ראיתם אני חושב גם מלכות אחרת שתוקע את האנשים. התמונה שתוקעת אנשים? זה המגן שתוקע. אני חושב שאתה עוד מלכות שתוקעתם בה. אז שיש לי עוד אברוס, זה עוד אחד שתוקע אנשים? רב, אני יכול לנחש שזה מלכות שתוקעת אנשים, או שאני מנחש שזה מראה תקשורת? יש לו עליהם גם את הדיטקט מג'יק. דיטקט מג'יק אומר לך שהמראה הזאת היא אכן קסומה, ואני חושב שמה שיש בפנים זה אבג'וריישן. אוקיי, למה אבג'וריישן משולח הפעם? זה קסמי הגנה. זה קסמי הגנה ו... כן, אברוס יודע את זה בשנייה. זה קסמים שהם בעיקר הגנה, אבל גם שימור וגם מבחינת הגנה מבחוץ, גם קונטיימנט, גם שימור של דברים, למשל ה-chest of coding היא גם adjuration. אוקיי, זה נראה משהו מגן. רגע, המגן שלנו, מה הוא זוהר? המגן שתוקע אנשים? כן. או, מה אם כן נצמיד את המגן למראה? לא, אני אגיד שום דבר. כן, מה זה אם אתה תוקע אנשים? זה משהו שתוקע עוד יותר. אתה יכול, אם מישהו מחזיק את המגן והוא נתקע בתוך התמונה, ואז הוא מוריד את המגן וחוזר חזרה, מישהו יכול להיכנס לתוך הזה ולהיכנס לתוך המגן, ואז הוא כאילו טו-טיפ לר, הוא נתקע שתי שכבות, או שהוא יעבור לאסטרל פליין, וזה כמו בגו פולדינג. אוקיי, זה מטופש, כתוב פה שהמגן הוא בעצם נקרומנסי, אבל אני לא מסכים, צריך להיות גם אבג'וריישן. לא, יכול להיות שהוא תוקע נשמה, ואז זה הגיוני, ואז הגוף שלך נשאר. לא, הוא לא משאיר את הגוף, אתם שראיתם את זה. טוב, אז זה נראה שהמראה היא מלכודת, שפשוט נדלג על זה. לא, אנחנו לא בטוחים שהיא מלכודת, יכול להיות שזה קטן שמגן שהיא לא תישבר, שהיא מוציאה את ההנדקוס בביורה המראה. המראה לא נשברת. משאיר, אנחנו יודעים שחפצים קסומים לא נשברים ברגיל רק בגלל שהם קסומים, לא צריך שזה יהיה קסם אבג'וריישן, כל חפץ קסום לא נשבר מאמצעים רגילים. הוא צודק. אתה רוצה לראות את האדמנטייט פיק? הוא נפלא בלשבור דברים. האדמנטייט פיק שובר דברים קסומים במירה? גם האדמנטייט פיק לא שובר חפצים קסומים. הוא קסום בעצמו. מלאך, מה אתה חושב? גלגל את הסמיסטוס שלך עם אינטליגנט. נהדר. רגע, מה המלאך חושב גם? מה המלאך שהוא חושב? אני שואל אותו, אם הוא מכיר דברים כאלה, מראות כאלה? סמיטול. לא, מבחינת הניסיון שלו עדיין הוא הרכיב חלקים מסוימים של הזיכרון שלו, אבל הוא לא יודע... שש, ניצחתי. דברים כאלו. פחות הרבה עדיין, אם אתם שואלים אם זה מלכודת או לא, אז הוא אומר שהוא ראה את המגן שנתקעתם בו. שש. למיטב ידיעתך יש דרכים להשמיד חפצים קסומים, אתה יודע לזרוק את זה לכז אדום או משהו כזה, אבל אתה למיטב ידיעתך אפילו דברים מהדמנטיים לא שוברים חפצים קסומים. טוב, אז כנראה שזו מלכונת, אני בעד פשוט להתעלם מזה.
אגב, אני חייב לציין שהתחלתי לראות את הסדרה של איקולייזר. אם אתם לא מכירים, זה סרטי פעולה מנוחדים בדבר איתם. זאת אומרת, מה שמשעשע זה שבארון נשק של ההיא בסדרה, יש את הגלייב של בלייד. ובדקתי, זה בדיוק אותו אחד, זה לא סתם משהו שנראה דומה, זה עם אותו סמל והכל. אנחנו בטוחים שאנחנו לא רוצים לבדוק את הזה, לוודא שאנחנו נופלים בכל מלכודת בדרך. כן, בדיוק, אנחנו חייבים לפעול בכל מלכודת בדרך. מבחינת דיטק מג'יק, שום דבר פה לא נראה לך קסום חוץ מהמלכודת. אני אשאל שאלה אחת, מה שתקע את זצקה, החמוד שלנו, מה הוא זר? לא, מה שהוא היה תקוע באובליסט. נכון, אבל מה הצבע? צבע? כאילו מה... אני חושב שגם ג'וריישן. הסקולו? כן. אני חושב שגם ג'וריישן, אבל תיתן לי... אני גם אראה כל אחד מהם בצבע אחר, לכן זה כאילו מה היה הצבע. מקרה הכי גרוע. פגנר יכול לברך את אבא ראשון, אני רוצה לשחרר אותי. זה יכול לעשות מזה, כן. לא כמו זה, אבל עדיין. טוב, אנחנו... אני יכול להמר, אבל כמור נמוך, נקרא לזה ככה. מה לדעתך? לדעתי זה נראה לי כמו סיכון מיותר, אני הייתי מדלג על זה. תראה, אני אסביר מה זה. כן, אובליסט גם היה ג'ורג'. כן, אבל זה יכול להיות שזה משהו שמגן עלינו. אני אביא את הפמיליה, ואני אטיל דרכו. אייטנטיפיי. אוקיי. מקסימום, הוא סובל. כן, זה נשמע לי, ואתה יכול לזמן אותו בחזרה גם. כן. אוקיי. אני אזמן את ה... את כלו המסכן. כן. לא, מסכן! לא היו חיים נהדרים. מה ניסויים? אני... יש לי כוס, תביא. גם אני אזמן את קלו ואני אדיל, אני אקרב אותו ל... מראה? מראה, שאתה אטיל, אידנטיפיי. אני אטיל ודרכו. והוא נוגע. וזה עובד. זה קצת מעניין כי אני הגעתי לשלב הזה במסע הקטוגני שלי, שכל הרגילה כבר מגעילה אותו. יפה. אז לא לתת לך. לא. לבנת אם הייתם ויזיר או הייתי שותה את זה. אני באופן כללי לא שותה קולה, אבל אמרתי, טוב, ננסה. אני בדרך כלל לא שותה, אבל... הבאנו גם את זה אם אתה רוצה. אני רוצה, או, זה נכבר. אני רוצה שזהירות, כשאתה מניח ליד דברים שאומרים לי מאיך, או to register, אני רואה הכל, I see everything. יש לו 25 perception. כן, אני רוצה שכולכם תגלו perception. אוקיי. זה מספר גבוה. נייס! וזה תזכור שלכם, לקום ולמתח קצת. ולנוע. או, 23. 22. 19. 23. יפה, אבל תראה מה שתראו איתנו. 19. ולי אין פרופישנסי. גלגלת 19? לא, 19 סופי. לי יש שיר יש ויזדם. כן, יש ויזדם. זה שהוויזדם... שיר יותר וויז מאבורס. מאבורס יש 10 ויזדם. זה מאוד, אבל אבורס אותה אינטליגנטי. כן, שיר יודעת מה לעשות בקרב. היא לא יודעת איך פועל הנשק של האויב. שני דברים שונים. אוקיי, אז אברוס כזה מושיט את היד... אני הייתי 23. בסדר. אז אברוס כזה מושיט את היד, פוף וקלו מופיע, והוא מתקשר עם העיניים שלנו על מה הוא צריך לעשות, וברגע שקלו נכנס לחדר, אתם גם מסוגלים לראות במראה דמות כלשהי מתקרבת, לא קלו. אתם לא רואים את קלו במראה, אבל דמות אחרת מתקרבת, וברגע שהוא מגיע למראה עצמה, אז הדמות הזאת היא אכן פשוט נראית כאילו עומדת ממש מול המראה מהצד השני והיא נראית כמו נאום לבושה בשריון אור. היא, אני לא יודע כמה אתם מסוגלים לזכות מין של נאום, זה לא בסדר, היא נאומית. ונראה שהיא קצת מופתעת ואולי קצת relieved שמה שהוא הגיע והיא מסתכלת כזה על הינשוף שכזה עומד מולה ונראה שהיא לא רואה אתכם כרגע. אוקיי, אני חושב שזה ינשוף נוגע במראה כי הוא מתחיל להידנטיפי. יתקדם ויסתכל עליה, היא כאילו לראות אם היא עושה איזה משהו ואם לא הוא פשוט יישב ויגע במראה. זה נראה ש... כאילו בכי צ'יל שלו שכזה סתם הוא בא, הוא הגיע לפה, הוא נכנס, הוא... זה נראה שהתנועות שהוא עושה, היא מחכה אבל בבודי פריים שלה. זאת אומרת, אם הוא עושה ככה, אז אם הוא עושה כזה ככה, ואם הוא, לא יודע, עושה כזה טילט, אז גם עושה כזה ככה. אוקיי. מעניין.
מה, כאילו, הוא פשוט יבוא ויסתכל, וכאילו אני אנסה, לא בהכרח דרכו, כאילו אני אסתכל דרכו כמה שניות כדי לראות האם, זה מאוד מעניין עם הסכין. כן. אני אסתכל דרכו ואני אראה אם אני יכול לראות מה יש מעבר לה. כאילו, האם היא נמצאת באותו חדר כמו שאנחנו? כן, היא נמצאת באותו חדר בצורה, כמו מראה ממלכם, רק אפשר לראות, בכל זאת איפה שה... אפשר לראות בבירור את כל החדר, הוא ריק. אבל איפה שהדלת בצד שלה, כזה נהיה הייזי ואי אפשר לראות מה יש. לא שהיא סטאקדה. אני... אנחנו רוצים לנסות לדבר איתה? טוב, הדקה של הנטף האלה, תראה נגמרה? זה 10 דקות. רגע, עוד עדיין באמת, זה בתור ריטואל. למען האמת, עכשיו, ברגע שאתה מסתכל, כשאתה מסתכל את עצמך עם החושים של קלו, אז אתה רואה שהיא באמת... מרימה את היד כזה, אומרת בקומן, הלו, היי. She's talking. כן, טוק. אוקיי. לא שומע אותה. אתם אצלכם לא שומעים אותה, זה כל כך חלש שפוטר לא שומע אותה וגם יש לו... כן, אז נראה כאילו זה בטוח כל מיני לא נוגעת דוברה. ממש. אתה תטיל את הלחש ולדבר איתה? שור. תדבר לחש. אידנטיפיי. אוקיי, אז קלו נוגע במראה. כן. ומתיל אידנטיפיי. לפני או אחרי ששיר זו? לפני. אוקיי. אז כמה נקות שמסתכל עליה עושה לו, ויש שוב כזה. אז ברגע שהוא נוגע למראה, אז באמת אתם רואים שגם היא כזה, שמה יד על המראה, כאילו נסה לגעת בתופר שלו. ואתה בתוכו כשאתה עושה את זה? לא, אני לא יכול, כי אני צריך לשמור רק שנים כזה, אני צריך רק שנים להגעת. נכון. אז אתם רק רואים, כן, אתם רואים שהיא אומרת אומץ. ואחרי אידנטיפיי אתה... זה לא איזשהו חפץ ספציפי שאתה מכיר, זה לא איזשהו אפקט מזה שאתה מכיר, אבל המראה הזאת היא אכן קולעת אותה, מישהו הכניס אותה לשם, זה עובד בצורה... בצורה די דומה למגן שיש לכם, רק שזה לא מלכודת, פשוט מישהו תקע אותה שם. אוקיי, זה אומר לי משהו על הליך לשחרר אותה, או...? הלחש עצמו די חזק, אני לא יודע בדיוק כמה. ולהנחתך, אפשר לשחרר אותה. זה פשוט, זה לא לחש שאתה מכיר, אבל זה אפקט קסום שאתה חושב שאתה יכול לבטל. אוקיי. וכששיר מתקרבת, אז היא פחות או יותר... מתנתקת מסוג של לחכות את קלו, אלא יותר מתנקדת בשיר, וגם יכול לראות שהיא פחות או יותר די מדויק mirrors your movement, עד ששיר מתקרבת ו... שלום. כן, ופחות או יותר כששיר מתקרבת למרחק של הנומית מהמראה, אז הנומית גם כזה סוג של עושה refocus על שיר, ומשפרת את התנועות שלה, אבל גם כזה, או היי. אני שיר. היי שיר, מה אתם עושים פה? באנו לפתור בעיות של רעידות אדמה, כנראה לך עושה לקסטקטוריה על הדרך. מי זו טקטוריה? תלמידה של אליסטר שהשתלטה על המקום פה. מי את? אני לא יודע. מה את עושה כאן במראה? זה אני כן יודעת. הלסטר קלע אותי פה. מדוע? אני לא זוכר. פחות להתקרב ליד. כמה... אני... כמה זמן כבר קלועה כאן, אתה יודע? הרבה זמן. כמה זה הרבה? הרבה זמן בשנות בני אדם, הרבה זמן בשנות גמד, אלף. הרבה זמן שאני פחות לא זוכר את שום דבר חוץ מהחדר הזה. לא זוכר את שום דבר חוץ מהחדר. או, נשמע שזה משהו שיכול לערער בן אדם. מה דעותייך בנוגע לנקרומנציה? זה אכן מערער, יש סיכוי שאני כבר לא יודעת כמה. נקרומנציה זה גם סמי ריפוי ואחייה, לא? כן, נכון. מה דעותייך בנוגע למתים? המתים זה רע, נכון? אוקיי, אפשר שערור. האם זאת? גריון, אני אעשה את זה כתורסה. שיר גם תנסה. זה אחד?
לא, אה, ארבע. ארבע, אוקיי. אתה. ארבע. ארבע פלוס אינסייט, שזה פלוס אפס לדעתי, אז אני חושב ש... מבחינת... אברוס, אין לך מושג. זה... אין לה, אין לה שום מייקרוטרס. מבחינת שיר, זה באמת נראה כאילו היא גם לא יודעת. כאילו אין לה, אין לה דעה כזאת, זה כאילו אין לה, אין לה הקשר. נראה לי מחקו את מי שהיא. נכון. לא יודעת? משהו עלייך? שנה? דקה? משהו ש... משהו לזיהוי. מאיזה עיר רגע? כן. רגע? תלך. מה השם החתול המחמד של שם הנאורים של אימך? מה השלוש הספרות של הזהות שלך? כן, מה השלוש הספרות מאחורי הכרטיס אשראי ותעודת זהות וכל... היא אומרת משהו בנומית שאף אחד מכם לא מבין, וכשהיא שמה לב שאתם לא מבינים אז היא אומרת אה, כן, אני חושב שאני מדברת נומי גם. אוקיי, אנחנו יכולים לדבר נומית. אתם שראית לאף אחד מכם אין. נכון, אין אף אחד מכם, אני אמרתי לי, אנחנו יכולים לדבר נומי. לא שאנחנו מדברים כרגע נומי, לא שאנחנו יכולים לדבר נומי. אוקיי. אתה יודע איך לשחרר אותו? זה היי לבל מג'יק, זה מה שאנחנו צריכים להתחיל לעשות דיספל עד שמשהו... יש לך? כן. אתה רוצה שאני תראה לך גיידנס? תן לי את ברכתך. אתה יכול שיר יותר טובה. כן, תן לי את ברכתך. בסדר גמור, ברכתו של מורדין התכוונת. כן. מי ישן במורדים? רגע, שנייה, לפני שאנחנו משחררים פה, לפני שאנחנו משחררים פה ישות שאנחנו לא יודעים מה מימו, כאילו זה, איפה פה סיכון? זה נשמע שהיא אויבת של אליסטר, לפחות לפי מה שהיא אומרת. היא אויבת של אליסטר, זה לא בכך אויבת של ארתוריה. כן, אבל גם לא, אז היא עדיין יצור מסכן שקלו כאן כבר הרבה מאוד. מה זה אפשר להראות אותה? היושו? I don't know, הם אישו, אני מסתכל עליה, האם זה כל מה שאת זוכרת? כן? Inside check. רק שאלה, למה הברוס הזה דיפנס של עבר את הבנות לשלוש? אנחנו מחשבים, אני חושב שזה כדי לחשב את האלמנטל מייג'ר מוב. אוקיי. או, דאם. היה לי שלוש פלוס... יש לך אינסייט הרי טוב. יש לי אינסייט טוב, אבל שלוש. כן, פלוס תשע, 12. שיר עדיין גילה יותר ממך. כן, די אותו הדבר הזה כזה, היא באמת נראה כאילו, היא עצמה לא יודעת, היא מנחשת כמיטב יכולתה. הבנתי. אבל זה נראה שהיא לא משקרת. כן, אז... יכול להיות שהיא לא משקרת, אבל... אוקיי, תחשוב על זה ככה, יצור, אתה לא יודע, כלום, אני אומר את זה הכל במחשבה לא מולה, אני אדגיש, שלא... יצור שאנחנו לא מכירים, חי פה המון המון שנים, והוא לא זוכר, הוא לא יודע, הוא אומר שהוא לא זוכר, וכאילו, בלי מטרה, בלי... הוא אומר שהמראה לפי דעתו לא מרושעת. אוקיי. אתה לא יכול לראות מי שלפנים אתה מתקרב? לא, זה לא יצור שם, מראה. אז אני אומר לך בחזרה בטלפתיה וגם לך כתומה. בסופו של דבר, בורס, אנחנו צריכים לעשות את מה שאנחנו חושבים שיהיה הכי טוב בהתחשב בכל הידע שיש לנו. תראה, גם אתה יכול נגיד להציל ילד שתוקף אותו שודד ותגיד שזה דבר טוב ואתה לא יודע שהילד הזה יגדל להיות מישהו מרושע. בסופו של דבר אנחנו צריכים... נו! אתה עושה לי את היטלר! נו! שיר שולף את חרב לגרון של רגדה, לא! לא. אני פשוט לוקח את הפטיש ואני מניף את החרב, מה את עושה שיר? מה את חושבת שאת עושה שיר? את השתגעת? תמיד מצילים ילדים. מה? תמיד מצילים ילדים. זה הייתה הנקודה שלי שיר. זה מה שאני סיכים לראות. זה ההפך. לא. בהקשר הזה היא נומית, היא אז בגודל של ילדים מבחינתכם. חוץ מזה, היא נראית... האמת שאני עם שני מגנים. קשה לדעת עם נומים כי התקופת חיים שלהם מאוד ארוכה, אבל היא נראית בוגרת יחסית, זאת אומרת, you know, gnomes don't crack. כמה שנים? כמה? כמה שנים? היא?
נומים, בכללי. ארבעה כלים, זה כמו גמדים, גמדים זה בערך 400, נכון? גמדים זה יותר כבר 200 ומשהו, האלדס זה 300. נומים אלדס מגיעים ל-500. הבנתי, אז זה כאילו, אוקיי. בין גמדים לאלפים. בכל מקרה, שיר, תפספסת את הנקודה שלי. הנקודה שלי הייתה שאנחנו תמיד מצילים מישהו, כי אנחנו לא יודעים אם הוא יהיה רע או טוב או לא יודע מה, אבל אנחנו תמיד מסתכלים על המצב הנתון. אנחנו לא אומרים, אנחנו לא נציל אותו כי אולי הוא יהיה מרושע, נכון? זו הייתה הנקודה שלי. אני לא אומר לא להציל אותה אף פעם. אוקיי, אז טעיתי. אני לא אומר, קודם כל, בוא נשים את זה גם בקונטקסט. אני אשמח לקרוא, אבל לא תקצי למסקנות ותקפי אותי לפני שתברר. אני גם מסכים, לחרמות. עדיין. אני לא אומר לא להציל אותה בכללי. אני אומר, אולי, לא להציל אותה בדקה הזאת, שאנחנו צריכים את המשאבים שלנו להילחם בפאקינג גרייט וויזרד שהולכת להשמיד עיר. רק אומר. אוקיי, בסופו של דבר... אתה אומר את זה כי לך יש משאבים. אין לי הרבה משאבים. שיר, בסופו של דבר זה תלוי בך, כי את זאת שתנסי את המשאב הזה. אני לצערי לא יכול לעשות את זה, אז... מה את מחליטה? אני לא אתן דיספלמר. מה אני רוצה לשחרר אותה? לקחת דיספלמר. אני לא חושב שאני מכין את בואי נסה לשחרר אותה. אוקיי, אז אני מקווה שמורדין, אם הדבר יהיה נכון בעיני מורדין, אני מקווה שהוא ייתן לך את כוחו ויעזור לך, ואני תופח לך לכתף. זה דספן, פשוט. אמרתי לכם שהרטט שהתחלתם להרגיש קודם, אתם לא מרגישים אותו בתוך המידה. כן. כן, טוב, יאללה, אז... דספן רגיל, אירן. זה אמורוס יותר מהסס, כי זה משאב. ואנחנו נגד זאתי, אבל בסדר. אני מגלגל, כי אני מניח שזה מעל רמה שלוש. זה הדבר הנכון לעשות. כן, זה מעל רמה שלוש. אני שיר תשתמש בסורסרי. או מי קאט. לא. או שיר, למה? למה? We need you. זה אין סיכוי. לא. אין סיכוי. זה לא קרוב. נוספים. תוסיף לי D4. לא, אין סיבה להוסיף את D4. אפשר להטיל פעם נוספת. זה... מה היה סופי? סופי 10. אין סיכוי. גם אם דיארנו זה לא ספיק. לא. טוב, יאללה. רגן. אם צריך לגלל... אני מבדל שאני אשאר לי לחשיב. אני מטיל another chance. איי, איי. נויס. Thank you. I kid it. ראיתי. בנייח הכל מוכן לרגיל. שנייה, אני צריך לפתוח את זה פה. אוקיי. מיתן והפעם מורדים יעזור לך. והפעם תוכח לך לכתף השנייה. שמתישהו מורדין ישים לב עליי. בוא נעשה תפילה למורדין שיעזור. כן, זה... על זה היא אפילו לא יכולה לעשות רירול. אבל יאללה. תן את הקובייה המיוחדת. זה נראה טוב, זה נראה טוב. זה 16 ועוד 1 ועוד 5, 22. אז בניסיון, בניסיון השני... שיר, אתם רואים את המראה מבזיקה לרגע, אני את זה פסט של גילה ולרגע גם המראה עצמה goes blank ואז אתם רואים את החדר שאתם עומדים בו, זאת מראה, אבל בלי הנומית, בלעדיכם ואז המראה עצמה ריפלס והיא פשוט צועדת החוצה ואחרי שהריפל נגמר ומתיישר, אתם כן רואים את החדר שלכם איתכם, ביתה ומבחינת הדטקמנט של אברוס המראה כבר לא קסומה יותר ואז היא... תראה את אצקה, איך היא נראית לו? שנייה, תני לו לסיים והיא מסתכלת עליכם כזה, או, תודה, הייתי שם כל כך הרבה זמן אני אפילו לא יודעת כמה וכששאלת אסקה איך היא נראית, אז הוא מתחיל להגיד היא נראית לי, ואז היא פשוט קורסת על הרצפה על הברכיים נופל... Unlucky drop מה? Unlucky drop Unlucky drop והיא כזה, אתם רואים, הוא מתחיל לדבר ואז אתם רואים שהיא באמת מזקינה במהירות. הפנים שלה קצת נופלים, היא מתכופפת, היא באיזשהו שלב גם נופלת לברכיים. אתם רואים שכל השיער שלה הופך לאפור ללבן ואז נושר. נראה כאילו באמת הפנים שלה עצמה מתפרקים באבק בליפ סטייל, היא פשוט מתפוררת לאבק מולכם ומתזזת על הרצפה.
כן, בזמן שפרק את שירות, יאללה, ברכה לעילוי נשמתה. היא מתה בדקה האחרונה. לא, אבל היא מתה מזקנה, זה לא... אבל היא מתה בדקה האחרונה. רביפאי לא עוזר, אבל למי שירות. כן, אבל שיר כן מביאה לברכה של מלכת האורבים להמשיך במסלול בצורה בטוחה. נומית כרגע נפטרה אפילו יותר מזקנה. קודם שם זה אבק, בשריונות. על שריון קסום? רגע, נשאר לה רק השריון? כן. איידנטיפיי. הנה, עשינו דבר טוב היום, שחררנו יצור לעולם הבא. טוב, זה באמת טוב. כן. מלכת האורבים תברך אותנו על המעשה הזה. כן. איידנטיפיי על השריון. זה studded living armor. studded living leather. studded living leather. מה זה studded living? עכשיו, כן, אנחנו עכשיו מתחילים לחפש מה זה. מה זה? ממה שאתם יודעים עליו, זה בעצם, אל תחפשו אותו, זה... למה? זה שריון שהוא סוג של יצור חי, הוא לא סייפיינט, הוא... הוא סוג של כמו עכביש שמבין שהוא לא תחפני. זה הרמת אינטליגנציה. אבל אתם כן יודעים שהוא קסום, ולכן הוא שריון קסום מבחינת הגנת קסום. קסום פלוס כמה? והוא נותן לך פלוס 2. ועוד סטאנד לבר. ויש לו רזיסטנסס. יש לו רזיסטנסס למה? אני לא יכול לבוא שריון. אתה לא יכול גם לא לייט? לא, אני לא, אני וויזר. גם שלוח של בלייסינג יכול לבוא של לייט ארמור. כן, באמת שכן. כמה אלמנטל מביא לך? רגע, זה אלמנטל פלוס ברייסרס. זה נותן רזיסטנס לנקרוטיק, פויזן וסייקיק. נקרוטיק, פויזן וסייקיק. זה נותן לי רק לסייקיק. רק לסייקיק וזה, עלה לך גם את ה-AC שמביא לך... זה יוריד לי את ה-AC. את ה-AC גם בגלל הברייסרס. עוד משהו שכדאי להגיד עליו, זה not require attunement. אם אתה צריך לשחרר את האטונמנט מהברייסרס, אז זה יהיה נחמד. כן, כאילו, אבל כן ה-AC שלך ירד. רגע, זה לא ה... הגיליון שיינת לך פויזן רזיסטנס? זה אימיוניטי. אימיוניטי, כן. לא, העניין הוא שזה גם, העניין הוא שהכפפות של הבריאות של דוחן, כן. העניין, עובדות עם אייג' ארמור, הם לא עובדות עם ארמור. נכון. והאלמנטל מביא לך כמה? 13? 14. 14 פלוס 2. אז 14 פלוס, כאילו 16 פלוס דקס, טיפה יותר טוב מ-14 פלוס דקס. ב-2, כן. מצד שני זה ישחרר לך אטונמנט. זהו, אבל זה ישחרר לך אטונמנט ונותן לך פסקי רזיסטנס. לא, הבעיה היא שלא שווה להוריד ארמור בכלל, כי מכה אחת גם ככה מורידה אותו. נכון, הבעיה שלי שאין לך את החיים לשרוד. כאילו, ברמות הגבוהות של שריון, כל אחד זה שווה. כאילו, אם יש לך בין... 15-16. כן, ההבדל בין 21 ל-22 הוא מסיבי. ההבדל בין 15-16 הוא כלום. זה פחות משנה. טוב, ידעת את זה מזה. טוב, תוסיף את זה ל... בעצם יודע אמור, כן. תוסיף את זה לפורטבל פורט. כן, אז אני מוסיף... פוצ'ט למכור. אנחנו אולי נמכור את זה. אנחנו נראה, אולי מתישהו נחליט, לא יודע, אולי אתה נצטרך סייקיק. דו אני צייק? אם היה לנו פה איזה אחד לייט ארמור קרקטר זה היה נפלא. כן, זה ממש... אני מסתכל על טזקה. אתה צריך שריון? היית רוצה שריון קסום? לא, הוא בלי טופ בכלל. בדיוק, אתה צריך שריון. תחשוב על זה מבחינת יעילות. אנחנו ניכנס כנראה לקרב קשה. אם זה יעזור לך, עדיף לוותר טיפה על מה נראות לצורך יעילות. זה לא עניין של נראות, אני מרגיש יותר בטוח. יש יותר בטוח בלי שריון. כן, יש לו נאצ'ורה לארמור. אוקיי. טוב. אז אמור, יש כאן משהו בחדר שאתה רואה? אני אחפש אם יש עוד דברים נוספים. לא, טוב. הבאנו לה את ברכתנו. טוב, לפחות שחררנו עוד נשמה, אני מניח. כן. עשינו משהו טוב. כן, יקרי הייתה תקוע בלימבו, פשוט לראות את החדר על כל הזמן. אוקיי, אני מוסיף את זה פשוט לבור, פשוט שיהיה פה. מוזר הדבר הזה, את יודעת שיר, הייתי בטוח שהדבר הזה גם ישמור עליה באותו מצב כמו שהיא. לא, הגיוני ש... לא תשפיע עליה. תראה,
יש מקומות שהזמן זז אחרת, ולכן יכול להיות שהיא כאילו הייתה בנקודת זמן שכאילו הייתה באזור מקום שהזמן זז אחרת. הוא זז לאט יותר, מהר יותר. הבנתי. לא, אני מניח כן, אני מניח שלאט יותר. הוא זז שם לאט יותר, כי עדיין חיה שם. כן, ועכשיו שהיא חזרה לפה, כאילו היא קצ'ה. מעניין. טוב, עשינו מה שיכולנו. אתה צריך להקשיב. את הקוביה שהייתה לי טובה לקחת לי. איזה קוביה 20. אה, זאת היא. זאת, לא. אה, הנה היא, לא משנה. כן, אני פשוט דיבר על זה. לא משנה. טוב, לחדר האחרון כאן? כן, זה המדרגות למעלה לפי מה שאנחנו יודעים. אוקיי, שאלת מוכנה? כן. 3, 2, 1, בריץ'. חיים מדרגות למטה. למטה, לא למעלה? למעלה. רגע, בלבלת אותי, כי החיזיון שלי היה מדרגות למעלה מפה. כן, זה מדרגות למעלה. או, האמת אנחנו הולכים ללחם על מדבקטוריה. אוקיי. לשיחתנו, אלם כתב את זה ב-out of character. כן, אחלה. אני לא יודע איפה אני... אני תקוע באזור אחד... אתם פה. גרם מדרגות לדיני, חדר עם כיסאות, משהו מרחף, דלת שנייה, נפתחת. משהו עובר דרכה. פנטגרם באור קשת בענן. חדר מסתובב ותמונה ממשיכה לקיר, לתוך גרם מדרגות לדיני למעלה לעוד חדר עם כיסאות בפסלים. ולעוד חדר עם מעגל הרצפה מנו עובדרים לאקטוריה שיושבת הכיסא עשוי חומר סגול נע ונד וכל יש כאן מתכת שזורה בעצמה נע וכל יש לקרות אחרים ובמוחד מרכז הקיר סגור הלסטר. אני חושב שקומה חדשה זה דמור מציין שזה חד שירותים. טם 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 איפה שירותים? פה משמאל. קומת ההשתנה. ישר משמאל. יש כאן גם שעון חול, אפשר להקציב לרן זמן, אתם אמור לחזור. לא הייתי מקציב לשעה מזמן, אבל בסדר. עוד יטיל עליך הידן וולקני. נפלא, לקי פול. ראית את החרב הזאת מאחוריך? אני רואה אותה פעמיים אפילו. אני רואה אותה פעמיים, אבל את החרב האמיתית. נכון. כדי שלא תדע מה לגנוב. לא, אני רואה רק פעמיים, אבל אני יודע שאף אחת מהן לא אמיתית. נכון. איזה דבר משעשע קרה עם ה... למה אתה לא עסק עם הנורית הזאת? לא, זה שחרר אותה. ולשחרר אותה, ולקבל את השריון שלה. בשריון. לא מגן. לא, זה לא. אחד אתה מחזיק, אחד אתה לא מחזיק. כן. שריון. אוקיי, רגע. כן, אנחנו צריכים לצאת אותו. Space Pirate Amazon Ninja Cat Girls. Spunk. Spunk. ברור שזה רק בשביל השם, אבל בסדר. ברור. Space Pirate Amazon Ninja Cat Girls. זה לא... מראה כמו מתחייק לכל המשפחה. כן. אה? אחד שמרגישים את התחת שלהם, כל הזמן. תקשיב, זה לכל המשפחה. זה לא... אם אתה גר לבד. או... אם אתה יתום, בלי אחים ואחיות. או לקהילת הפריס, אתה יודע. אתם צריכים... אה, פריס. הם לא צריכים משפחה. אז יש פה הרבה אנשים בשב"ס. נראה ככה? תראה, אנחנו יכולים לצאת יותר חזק. כיור. קודם כל לא חסים לרעת. לא, יש כיור בחדר ליד. כן, לא ראית את הכיור? לא. יש חדר ליד. כן, אז איפה שיש לכם, חדר אחד לידו. קבית בקבוק של הענבים? כן, אני כבר ממזיג. אתה רוצה כוס גדולה? רוצה גם? אני אשתמש בכוס רגילה, אין סיבה לבזבז אקסטרה פלסטיק. לא, יש כבר לי כוס. שזה עשר כאן המחזר. לא, יש לי כבר כוס, פשוט.
כזה ריטאצ'. לא, אתה הופך 0 ל-1, אני הופך 1 ל-2. תראה כמה קפים אני אוכל להשתמש על סוכן מגע שלנו. זה כל לא מג'יק שיש לך בבית? לא, זה מה שהיה פה. לא, זה מה שהיה פה. זה ליטלי אקראי. אוקיי. יש לפחות עוד 3 לדעתי שאני אוכל להשתמש פה. אוקיי, טוב. עכשיו אנחנו אמורים להגיע לחדר עם כיסאות ומשהו מרחף והדלת השנייה נפתחת. יש משהו עובר דרכה, פנדגרם בקשר בעיניי. יכול שזה עובר דרך קיר, אני לא בטוח. חשוב לזכור לקיר. רגע נפתח הדלת. אני לא יכול, יש כאן מחסום. יש פה חלון. הנה כיסאות. גם ניסיתי לזוז בשנייה הזאת רק כדי להיות קרוב יותר אליכם. אולי עדיף שלא תהיה. כן. זה חדר שראיתם שציפיתם לראות, כיסאות שצברים סביב למעגל עם פסלים ביניהם. הכיסאות נראים די איכותיים, מרופדים, backrest, גבוה, בין כל כיסא וכיסא וגם קוטר מליד כל כיסא יש מה שנראה כמו bust, עומד על מעמד קטן, שנראה כמו אבן מומסת. ועל הרצפה יש מטה. הוא כנראה אחד המטות היותר מוזרים שראיתם. על השטיח המרוטש הזה שכנראה ראה זמנים יותר טובים וכנראה הרבה עשים. גם הוא של סימני חריכה וזכרח משהו שהיה על השטיח. וסליחה, lying on the floor זה השטיח, מרחף מעליו יש מטה שיש... השטיח לא מרחף. לא, השטיח לא מרחף והמטה לא על הרצפה. אז המטה מרחף אבל הוא בהחלט נראה מאוד מוזר, הוא בערך ככה גובה, נראה כאילו עשוי מאיזשהו ענף פשוט, אבל יש כל מיני גולות צבעוניות סביבו והן מסתובבות. סביב העץ, זאת אומרת, הן קבועות בתוך העץ ומסתובבות. אוקיי. סביב העץ. טוב, אוקיי. רגע, לפני שניכנס, קודם כל הדיטקט מג'יק שלך. מה הדיטקט מג'יק שלך? This is a magic item. וואו, לא ראיתי את המגיקל. אתה רוצה לשלוח את הרשוף, אוברוס? מה פעם? למה לא? זה לא יכול פעם? הוא מרגיש שאנחנו גרידי פול פרי בוטר. יפ. טוב, שמע, זה חלק מהדברים שאנחנו עושים, לא צוברים משאבים כדי להילחם ברוע. כן. אני גם ככה אין כלום לעשות היום בנוסף. כן, תכף להביס ביג ויץ'. גרייט, גרייט מוב. לא, זה היה הלחשים האחרונים של שירי, ככה זה היה שימושי בקו. אה! אוקיי. מה, כסף ממש לא עושה מאוד שימושי. אתה שולח את כלום? אני... הדיטקט מג'יק מגלה עוד משהו בחדר? לא. אני אשלח את קלו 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 צא! אני בוחר בך. אני בוחר בך. קלו, גלגל אותה. צא, נתיגע במטה הזה. ואל תמות. זה לא נעים לי כל פעם שאתה מת. אוקיי, אז חבל. כי כשקלו נכנס לתוך החדר, המטה הזה, שנראה כאילו הוא כזה, אתה יודע, מרחף כזה באנימות, כדורים כזה. ברגע שקלו נכנס, הוא... מתמקן, מכוון על קלו, מתמקד עליו, ובוא נראה מה הוא עושה. שום דבר. כלום. מטיל עליו פריפייר. Guild of Fear equal to your level or higher is... לא, לא, הרג מעולם ייצור, אז... בוא נראה. אוקיי, אז אתם רואים כזה מין קרן אנרגיה מהמטה, נורד על קלו, פוגעת בו, הוא עוצר לשנייה מההפתעה. זה יכול להיות שזה תולעת. אבל חוץ מזה... נכון. יכול להיות שזה תולעת. כלומר, הוא אחר? לא יודע. אתה יודע מה, למען האמת זה סבבה. אז זה כזה... הוא כזה מופתע לרגע, אבל אז הוא זוהר, ועוד קרן נורית ממנו לרצפה, וכזה מופיעה תולעת קטנה. והיא נראית עצבנית כזה. ככה, היא באה מתחת לקלואה וכזה מנסה להגיע אליו למרות שהוא... השורבית מייצר אוכל. זה נראה ככה. היא גם רוצה משהו לאכול. רגע, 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 רגע. שנייה.
שנייה, שנייה, תודה, תודה, כמו אומרים. הדברים האחרונים, כאילו, רן, אשכרה, אתה יודע מה הדבר האחרון שכל אחד מאיתנו הרג? אני יכול לנחש. אנחנו יודעים מה אתה הרגת. טרובירן. נכון, אני הרגעתי טרובירן. כן, שיר הרגע אחד מהקרובים. לא, זה לא, זה לא... ורגנר הרג עמוד. זה לא, זה לא יוצא תולעת. זה לא מייצר תולעת, כי זה CR equal to your level or higher. זה מייצר תולעת שרירית. אוקיי, אז זה טוב ששמנו את זה שבנד פלו. כן, אבל טוב שבנד פלו. כי אם הייתי זה טרובירן, זה היה מאוד מאוד... כן, טרובירן זה היה מאוד מאוד... למרות שהיה בגוף החלש שלו. לא, אבל זה CR שלך ומעלה. כן, אבל זה היה הגוף המוחלש שלו. אז זה דברים אחרים. זה ה-CR האחרון שהרגת שהוא CR שלך או למעלה. מי הרג את הגולגול? מי הרג את הדף נייט? את הדף נייט? מי נתן את הקילינג בלו? זה יכול להיות שזה הייתי אני או... זה אחד מכם, אני לא חושב שזה שיר, וכנראה שיר, כנראה זה היה שיר. זה, אני חושב שזה השיר, כן. טוב, תגיד לו שאני את המטה שיפסיק לשיר. אני אגיד את לו, תתקרב ותנחת על המטה. זה מעניין. זה מעניין, 24. בואו, טבלת המדה זה טבלה שאני אוהב. מדנס? לא יותר. איך ינשוף יכול להיות משוגע? אז זה לא משהו יכול להיות משוגע, או אתה שולט בו כאילו. אוקיי, אז כן, הוא כזה עוד קרן נורד לכיוונו בצבע אחר, וזה פשוט פוגע בו, והוא כזה פשוט נופל לרצפה. 20 שעות גלגלת? מה? גלגלת 20 שעות. או 20 hours. הוא נופל פשוט על הרצפה? כן. חסר הכרה? אוקיי, מייג' הנד? אני... כן? לא, אני פשוט אביא אותו אליי. כן, אבל הוא ידע... כן, אבל השיר תנסה לשלוח... כן, בסדר. לא צריך, אני פשוט עושה ככה... כן, השיר יכולה לשלוח את המייג' הנד לשרביט. את סין סרבנט. למה? אבל זה אף. מה למה? השיר יכולה לשלוח מייג' הנד לשרביט. זהו, אני רוצה שנשלח משהו שניקח את השרביט הזה. הבנתי. כן, השיר שלח את מייג' הנד לשרביט. רגע, אני יודעת אם זה יעבוד שוב. אגב, פתאום, the character is afflicted with low mid. אני רוצה לטעון שינשוף הוא לא קרקטר. ינשוף הוא קודמות. אתה קודם, the target is affected by one form of low target. הקרקטר זה כתוב על המדנס עצמו. לא, הוא קרקטר. הוא סוג של אמצע בין PC ל-NPC, אבל הוא קרקטר. לא, כתוב קרקטר בכל מקרה. אוקיי. עכשיו, מייג'נט. זה לא קרקטר. אז המטה נורא קרן שעוברת דרך המייג'הנד, וכשהמייג'הנד מנסה לתפוס אותו, הוא לא זז. לא משנה כמה אתה מנסה. אין סים סרבנט? זה לא שאת זה סרבנט יותר חזק ממייג'הנד. לא. הוא יותר חזק ממייג'הנד, בנקודת כוח אחת. כמה אתה מרחף אמרת? כן. בכמה באוויר? פחות או באמצע חדר, בגובה חזה שלך. רגע, יש לנו את הרופ אוף קליימינג. רגע, שנייה, יש את הרופ אוף קליימינג. תנסה עם סין סרבנט. כן? כן, תגיד לו שיביא את המטה, אני פשוט לא רוצה להיכנס, כי אם אנחנו ניכנס, הדבר הזה יטיל עלינו. יש לנו את הרופ אוף קליימינג, הוא יכול למשוך דברים ממש כבדים. או, בבקשה. אופי, שיכולה לקחת אותו כזה מהתיק של העברו, את הרופ. זה לא רופ אחר שאפשר להגיד לו לעשות מה שרוצים? לא, רופ אוף קליימינג. רופ אוף קליימינג, כן. תשלח לי את הרוב הפליימינג. תשלח אותו לצ'אט. שפה לא נכונה. רוב אוף קליימינג. אנטר. אנטר. כן, זה רוב אוף קליימינג. אתה יכול להגיד לו למשוך. can hold up to 3,000 פאונד. כן, שוט זה דסטיניישן, אז מוט שעומד באמצע החדר הזה, וגם הדסטיניישן שחבל יכול לטפס עליו. אוקיי, I can see that happening. אז הרוב כזה זוכל לתוך החדר, וקצת מהמרכז עולה למעלה, ומצטרך סביב ה... יופי. מעולה. אצקה, בוא תעזור לנו למשוך בכוח. ולמשוך! כולם ביחד! שאפילו מוסיפה את המייג'ן שלה. קדימה, תצטרך גם אותם. אין, כמו הוא מטה. כן. כולנו מוסיפים את זה.
לוטצקה והמייג'נט של שיר. כמה סטרינגס יש לכם ביחד? ימת על הסטרינגס. למייג'נט של שיר יש 2. לאבוס יש 10. לשיר יש 7. לרגנר יש 15. עד עכשיו יש להם 19. 19 זה איזה 34. רגע, לך יש 10, לשיר יש 7. לשיר יש 7. זה יותר מ-19, זה 17 ועוד 2, הוא 15. 34. טצקה. טצקה, אתה חזק מכולכם. וואו, באמת? אנחנו לא מאמינים עכשיו. המלאך הענקי והשרירי יותר חזק מאיתנו, היום? זה שלא עושה כלום, תצמיד ללכת לחדר כושר בעננים כל יום. It's not my fault, I'm the biggest and the strongest. I don't even exercise. I'm just built that way. אז כן, אתם כולכם מושבים ביחד, נראה כמה המטה מתנגד מאוד, אבל הוא לאט לאט בא לכיוונכם. יופי, ממשיכים עד שמוצאים אותו מהחדר הזה. אוקיי, כולם גדלו זמן. מה, הוא נלחם בנו? הוא כנראה יתחיל להטיל עלינו לחשים, כן, כי הוא נכנס, כי נכנסו לו טווח. אתה יכול להכנסו, הכנסו את עצמנו לטווח שלו. חשבתי אבל שמה שנותן לו את הכוח זה אולי זה שהוא נמצא שם במקום הזה. ניסינו, זה היה שווה להאמר. כן, אנחנו אמרנו, כמו כל דבר. אולי הם נוציא אותו מהחדר הזה, הוא יפסיק. שיר ורגנר גלגלו קופסרים. אהה. אוקיי, תשע. יש לי תחושה שאני לא רוצה לגלגל גבוה. לגלגל נמוך. אז אני אקח אחד מהדברים האלה. אז תלך נגד ההצעה של שיר על 9, אתה על 12. ניצחתי, תמת. אני מאוד אוהב את הקוביה הזו, הבעיה שלי, כמעט לא יכול לראות את המספרים. סגול בעיר על רקע ורוד. כן, לא יודע למה... מי יצא? זה קוביה דומה. יורה על רגנר. ברור, קרה עליי. קוסמיק בלאסט! נקרא פליין שיפט יש עליך. גלגל, בוא נראה, פליין שיפט. אה, איזה יופי! וזה פליינשיפט עם DC 20, אתה יכול להציל. זה קריזמה סייב. כן, זה קריזמה סייב. קריזמה? קריזמה, DC 20. למה אתה ניצחת ולא אני? אז זה בדיוק שאלה מעולה. בסדר, אתה יש לך לחשים להטיל אצלך בנישמט לפחות. אתה יכול לחזור הביתה? באמת שיש לי פלוס 5 קריזמה משום. כי אתה בטח פרופישן בקריזמה. כן, יש לי סייב סייב. כן, אבל עדיין לא הצלחתי. חשבת. רגע נעלה. האם אני שומע אותו עדיין? זה כל הממד שלנו. טלפתיק בונד לא עובד בממדים. לא, זה מה שאנחנו שואלים. אני רוצה לוודא אם אני בממד אחר. אני רוצה לראות אם הוא באותו ממד שלי. זה מה שאני בודק בעצם. אני רגע באמת לבדוק את הלאום. פליין שיפט? זה כאילו הכי אכזרי שיכול לצאת, הפליין שיפט. אתה יודע, לפני דברים כאלה צריך להעתיק פורדי ריזיסון למקום. The Dungeon Master Determine Which Plane! יופי, אתה יכול להיות ברביס. יש פה כתוב לגלגל על הסטרלקון. זה אסטרלקון, לא, הוא מגלגל בטבלה. נכון, אבל כאילו הוא מגלגל פה בטבלה, זה יכול, כאילו זה לא כזה טבלה ב-DMG. קבוע. זה יכול או לזה, או להיכנס לממדים מזוויעים. תקשיב, אל תלך לאלמנטל פליי אוף פייר או לדיפ אביס. אני ממש לא מתחייך. אל תלך לאלמנטל פליי אוף פייר או לדיפ אביס. גם ההל זה לא המקום הכי טוב. אוקיי, באלמנטל פליי אוף פייר תקליט את התסרון כדי לא תהרוג אותך. הוא לא יכול לעשות את זה כי זה דורש מיילי והוא עדיין לא במיילי. אני אשאל עוד משהו. רגע, ערן, אני אשאל פה עוד שאלה. רגע, אבל לפני זה הוא לא הייתי בזה. לא, אבל ערן, כתוב שאתה רגע יכול להיות 120 פיט ממך. איפה? על ה... אני חושב זה, את הריט וויזין 120 פיט, כן, זה מה שכתוב. כן. זה נראה כאילו זה עושה אוברייד. מצד שני כתוב טזקה, אבל כתוב גם טזקה למעלה. כן, בסדר, כי טזקה הוא גם... כי אני לא מסוגל כרגע to unselect וכולכם selected. אוקיי. אז אני אשאל רגע עוד משהו. כן. שנייה, בהקשר הזה. האם המבוך לא מונע מדברים לזוז בין ממדים, בין להיכנס מהצד? אנחנו לא במבוך מבוך, אבל אנחנו לא במבוך, אנחנו כבר בפליין שיפט. אנחנו באסטרל פליין. אבל אם אתם רוצים לעשות קאונטר לזה... לא. אתה יכול, שיר כבר לא יכול, אין מלא חשים. I will counter. I don't want him to go away. אם אני יכול לעשות את זה קאונטר, I will counter. ברור שאתה יכול, זה קטן. השאלה אם זה, אם נשארו לו חשים. לא, אני לא, זה... לקאונטר יש הגדרות, לא, קצת מעצבנות, אבל בסדר.
השאלה אם הוא יכול להבחין בזה שהמטה הטיל לחש. בטח. אוקיי, אז אתה יכול לעשות קאונטר. קאונטר? יש קומפוננט כלשהו על פי ערן, אז זה אפשרי. כן, אוקיי. בדרך כלל הרבה כלים קצויים מבטלים את הקומפוננט. אז גלגל את הספרקסטינביליטי. אה, הוא כבר גלגל. כן. רגנר? היה נעים להכיר אותך? עד לפליין הבא. עד לפליין הבא. עד לפליין הבא. טוב, היה כיף. אנחנו רואים את האור שבוקע כדי לנחש לאיזה מימד הוא השתגר? אה, זו שאלה מצוינת. בואו נמצא את האסטרופולוס. איך אתה מוצא מישהו בין העולמות? לא, אתה שולח לו מסג. זה לא ריכוז או משהו? זה כאילו פשוט אתה עובר וזהו? כן. נהדר. זה טלפורט משודרג. וואו, אני לא בטוח שיש לי אפילו בנישמנט מוכן. זה לא בדיוק טלפורט משודרג, זה ממשיך לעבור ל... כן, אבל בנישמנט יעביר אותך למטיר על פליין, לא אלינו. זה יעביר אותך על איזשהו פליין, ולא נקודה ספציפית. אני גם לא חושב שהכנתי את זה. לא, אני מדבר על הלחש. הלחש בנישמנט. לא, אני מדבר על הלחש פליין שיפט. שהוא טלפורט משודרג. כאילו, אין לי את הקצרים... חשבתי על הקצרים ברמה יותר גבוהה, אבל אין לי משהו זה, יש לי 5 הכי גבוה. מעניין אותי מי חשב בבן אדם שעשה את הדבר הזה. את המטה הזה. כנראה מטה מאוד חזק. כן. טוב, אז מקסימום זה יעבוד, ושחקן אחד לא יחזור לקמפיין. לא, אנחנו עכשיו נצא להרפתקה באחד מהפליינס למצוא את זה. להציל את פרייבט רגדה. אתה אמור להיות, אתה כאילו אמור להיות פה, אני חושב, ברמה, בזה האחרון אתה צריך להיות רמה כבר 20. הקמפיין הזה עקרונית מיועד לרמה 20. מ-5 עד 20, כל השני, אז עקרונית אתה אמור להיות פה רמה 20. להשתגר לממד אחר זה לא inconvenient ברמה 20 כל כך. שחד, רגע קוף 20. אוקיי, אני רוצה גבוה או נמוך? אתה רוצה גבוה. אוקיי. Saving private regnum. 6. 6. 6 זה לא כזה גבוה. איפה זה יכול לרוחות? סלסטיה, סלסטיה. סלסטיה היא נפלא. כן, תלך לטירה של מורדין, תקרא לו בערך אדון מורדין, אשמח לעזרה. כן, אני בטוח שאתה גם פונית לכאן בפניה. תטיל את אקסטרים דיווין אינטרנבנשן. וואי, אני מדמיין את זה. איך קוראים למלאך שלנו? טסקה? לא, שני. סוריאל. מה אתה עושה גגל? אני זימנתי אותך. אומייגאד. אומייגאד. שוב. זה... אהב גובלינים. כן? זה לא מקום נחמד. נהדר. אוקיי. רוצה לספר לנו? מה מסתתר מאחורי וילון מספר אחד? אני כאילו, אני בטעייה, אני כמה... טוב. רגנר, יש לך עוד כמה ימים לדיוון אינטרוויץ? אנחנו רוצים לנסות לחכות כמה ימים עד שרגע יחזור לדיוון אינטרוויץ של להשתגר אלינו? לא, אנחנו לא נעשה את זה. כמה יש לו על הדיוון אינטרוויץ? אני יכול להגיד לך בדיוק מתי זה יחזור, כי שמתי את זה בלוח שנה, ערן. זה חשוב מאוד. בשלישי לאלסיס. יחזור לו. טסקה, יכול להיות שאל אתכם, מה עושים? מרביצים למקל. כן, מרביצים למקל, תשמיד את המקל. או לנסות לתפוס אותו ולהשתלט עליו. אני רוצה לבדוק אם יש משהו של טסקה שלא שחק שלי. הכל בסדר, אני במקום טוב יותר. אני אחזיר אותך. איך אתה חושב? הוא יעשה סאמן רגנר.
יש לו סאמון רגנר. יש לי סאמון רגנר. וואו. וחבל, אני אשתמש בזה על זה, אבל... תראה, קודם כל תנסו... בואו קודם כל נעשה את הקרב. תנסו להשתלט על המטה. כן. אולי אתם יכולים להטיל את זה בחדר או משהו. כן, זה יהיה מאוד משעשע אם... אם נשחזיר את רגע... כולם הולך לממדים אחרים, וכך יסתיים הקמפיין, כל אחד תקום בממד... אומייגאד, ככה יסתיים הקמפיין של... איך קוראים לו? כן, של... של פופינג פורסט. כן. זה יוטובר, אני יודע מי זה. כן, אז ככה יסתה הקפה של השפעה מאוד תקועים במימד אחר. אומייגאד, קניתם את המחשב באותו מקום שלכם? זה לא אותו אחד, והצד שלי לפחות. נראה מאוד רבים. כן, כן, שניים ליג'ן. במחשבים של ליג'ן. כן, מי אני חושב סטודנטים סטנדרטי. כן, אותו אחד, כן. כן, אז תכלס מה שקורה זה ש טזקה רץ קדימה, מניף את העלה שלו 21-26 ופשוט מפיל את המטה הזה לרצפה והוא נודם. טוב, זה כמו אם שם תצורץ רק עם מטה. אחלה. טוב, אמרוס, מה זה המטה הזה? אתה יכול לזהות? אני אבדוק רגע את המטה. אולי אפשר להחזיר איתו את ריקטה? אני אבדוק את המטה הזה. אני אכלוס ואני אבדוק את המטה. אל תטיל את זה בתור ריצ'ואל, אתה יודע. אני אטיל אותו בתור ברגיל. שזה יהיה דקה ולא 11 דקות. מה זה משנה עוד דקה שם? זה לא מרחב במישורים, אני יודע. כן, מבחינתנו, מבחינת רגנר, יכולים לעבור 50 שנה? נכון. ה-10 דקות האלה. נכון. זה מה שאתה רוצה. World of Wonder. I wonder why. 15, למה הוא היה צריך לגלגל? לגלגל, הדיסי שהיית צריך לגלגל זה היה 20, לא? נכון. למה זה פה זה דיסי? הדיסי שלו היה יותר גבוה. רן מרמה. רן מרמה. הדיסי שלו היה יותר גבוה. כי הוא היה, כי המטה היה מוכסם לרחף ולהתחזק ולפגוע. אוקיי, אני לא יודע למה כתוב שם 20, הוא עוד מול התנהג כרגיל, אבל... זה לא משנה, בכל מקרה. אני לא הייתי עובר את זה בכל מקרה. טוב, בכל מקרה אז אני זורק את זה לתיק. אתה יכול לזה אטונמנט, זה די נחמד, השרביט הזה. זה אחלה, פשוט אין לי זמן כרגע שעה לעשות אטונמנט. אם היינו רגע. איפה הייתי רגע? איפה הייתי עכשיו? עשית פורום, אז יש פה טייבל אחר. אתה רגיל זה נראה. יפ. אז I like strange tables and I cannot lie. יו, ארבע סקנדים דאו. אני שם את המון אוף וונדר אצלי. תקשיב, הוא יכול להיות ממש ממש יעיל. מה הוא עושה? המון דברים מוזרים. אלף ואחד דברים. אבל הבעיה היא שאתה לא יודע מה הוא הולך לעשות. הוא עושה מלא דברים. זה כל זה. הוא עושה את זה. שבן צ'ארג'ו... אני אוהב שמספר 24 זה פשוט רול טייבל. זה דברים נחמדים. 24... דוקימנט רול טייבל. מוזר יכול להיות שנפתרתי עם הטייבל הזה? ואם אתה משחק על הקצה? הם דמות כמו יואל. פשוט הדמות של יואל. כן. אני כל כך אוהב. לחשים פה כתוב דיסי אחר פשוט. לחלק יש דיסי שונה מהרגיל. נכון. איזה יופי. טוב. מה אתם עושים? אתה רוצה להגיד לי איפה אני או שלא? עדיין. באמת. טוב, מה? אני לא רואה דרך אחרי הפוט מי. אברוס, תשלח לו סנדינג. Do I have sending? אם לא, אז תשלח לו מחר. סנדינג עובר דרך משהו? כן. סיכוי להיכשל. אין לי סנדינג. תשלח לו מחר, אני גם ככה בלי לחשים. אנחנו נכים כאילו? כן. אין לנו ברירה. כן, בוא
לשיר אותו לילה שלך ולשום אחר. What's the worst thing? לא, הוא כהן, הוא יכול לשלוח לנו סנדינגים, זה נורא. אוקיי, אתם כן יודעים, אני חושבת, אתם כן יודעים מפליינר סטאדיז שיש מישורים, לא מעט מהם, שלהישאר שם לילה יכול להיות ממש רע. כן, אבל רגל הרבה יכול להרוג... תשמעו שישורים שישאר 10 דקות זה רע, אז כאילו יכול להיות כבר מת. מצד שלישי, רגנר הוא מאוד עמיד. מצד רביעי. קשה לחסל את רגנר. רגנר הוא מאוד עמיד וחזק. כן, השאלה באיזה מישור? אנחנו זיהינו את האור של המישור שיצא. יש לנו דרך זאת, לאיפה הוא הגיע? זה השאלה מעניינת. כאילו, אבו רוס היה עם דיטקט מג'יק פעיל אפילו. דיטקט מג'יק פעיל, היינו... זה נביא לו לפחות זריקת ארקנה לדעתי. אני חושב גם מסכים את ארקנה. מינימום ארקנה. אוקיי, אתה נראה? אני חושב שאתה תנסה לחשוב הכי חזק שלה, אולי זה... איזה הקרה הכי גרועה שאפשר להיות. אבל כן, דחוי זאת ארקנה, זה היה צבע... The color of rust. Color of Rust. Yes. לא משלוש. זה נחמד, כן. אני ראיתי את זה, אני ראיתי את זה על השמונה ואז על ה-20 ואז זה נפל השמונה. ראיתי את זה נעצר רגע על הסדר. אתה יודע מה, אפילו שיר תנסה. שיר עם שתיים. אז כן, אני חושב שאתה זהה את זה מ-Astral Studies or whatever. ניסיתי ללמוד על המעבר בין מישורים בשבוע האחרון. הוא אף להייז. תזכיר לי. Also known as the plane of the eternal gloom. הפלן של ה... night hags. זה הפלן של ה-night hags. הוא לא תינוק, הוא בטוח. הוא סוג של... כמו ש... נו. איך זה, כמו שקריית מלאכי זה הסיסטר סיטי של לוס אנג'לס, אז זה הברדר פליין של השלופל. זה לא כזה נורא. הוא כנראה יכול לעמוד בזה, אבל אם הוא יישאר שם יותר מדי זמן, דברים מאוד רעים יקרו. אוקיי, זה רגנר, הוא ליטרלי יכול לקחת חלק מהזהב, ליצור פסל של מורדין ולהטיל סביבו טמפל אוף דה גודס. Does he have the power to the temple of the gods? האם יש לו את הלחש מוכן? לא עושה כל. זה עושה כל. אני מזכיר לכם שאין לו לחשים רמה שהוא כבר בלבד לחשים את הרמה 7 ו-6. זה בסדר. הוא כנראה הכי עמיד, כי זה משפיע על ה... זה משפיע על ה... על הכוח רצון, פחות או יותר, על ה... וברגע ש... and it wears you down. ורגע נראה יותר עמיד לזה מכולכם, אבל זה עדיין לא... הוא גם בעד אחרי הכל, הוא מאוד עמיד לזה. בנוסף לזה הוא גם כהן. קיצר בסדר, אין ברירה, הבנתי, יאללה. כיף. נו ככה אבל צריכים לדוח. אני יכול להיות, אפשר לבזבז יום ונחיל עצמי בנשנות או משהו. אתה לא תגיע אלינו. לא תגיע אלינו, תראה על פי. אתה לא תוכל להגיע אלינו כל כך. זה צריך לערוץ דרך המבוך להילחם שוב בדף נייטס. ולקרוץ, אין סיכוי, קיצר, אין דרך. יושי יכולה, כי יודעת איפה להשתגע בתוך האחוזה שלהם. אני לא עושה את זה פה, בוא נעשה את זה במקום בטוח. רגע, לא תלנו סנקצ'וארי בבור, נכון? יש סנקצ'וארי בבור. בוא יש... הקסם מנדלו לך שמשגר לו אותי למקום קדוש. אתה כן, אתה הסרת, אתה הטלת את זה בבור, כן. אז אני יכול להשתגר ישירות לבור. מדהים! זה בין ממדים גם? תראה, איך קוראים לזה? אוקיי, אני מחפץ את זה עכשיו. סנקצ'ורי זה משהו אחר, אבל... לא סנקצ'ורי, אני חייב לדבר איתם על משהו אחר. אבל את ההולי פלייס הזה, כן, זה טענו בבור. לא, לא את ההולי פלייס, יש משהו אחר. אני יודע, זה שאתה מדבר על זה שאתה מדבר על המקום הקדוש שלך. בדיוק. איך קראת לזה? אני מחפש את זה עכשיו, חכו רגע. כי כן אמרת שהטלת את זה. אני בטוח במה שהטלת את זה. אוקיי, אני שנייה מתחפש את הקסם הזה, אני אגיד לכם. וואי, ערן, אתה זוכר את הכתובת של הטרלו? לא, זה שמור לי בסייב, זה נגיד שטרלו. כן, גם לי זה שמור במחשב השני, הצלחתי, יש. לא, זה הטרלו לא נכון. אתה לא זוכר איך להיכנס לטרלו? אני לא זוכר את הבורד הנכון. איך אני להיכנס, איך להחליף בורד זה אני לא זוכר. פשוט, זה בטח יהיה בריסט שלך. בסדר, נעשה. וזה לא בסטארד, אני מבייש.
לא, כי זה יצא במחשב השני, אתה מבין? זה בדיוק התחבר במחשב השני. אבל זה לא שיש באותו לוגינג? אולי, הנה, התחברתי לזה. אתה רוצה שלא נשאר? הנה, דנדל אוף דה מדמג', ריסנט ויו הראשון. טמפל אוף דה גאד, לא. כן, היה הראשון בריסנט ויו. מצאתי, זה היה הראשון בריסנט ויו. רק אני צריך למצוא את הריסנט ויו. וורד אוף ריקול. וורד אוף ריקול. היי, יו אנ אפ טו You and up to 5 willing creatures instantly teleport to previously designed sanctuary. You and any creature the teleport will appear in the nearest unoccupied space. Designated. If you cast this spell without preparing a sanctuary, this spell has no effect. You must designate a sanctuary casting a spell on your creature. Such as temple. הוא לא מוכן, אני יכול לעשות היום. כן, אבל אמרת שהטלת את זה על הבור. כן, זה בוודאות. אז הטלת את זה בפעם על הבור, אז אתה יכול להטיל את זה שוב. השאלה אם שאתה עכשיו לא, אני צריך לחצות. לא, השאלה אם הוא צריך להטיל את זה כדי לחזור? כן. או להטיל את זה כדי להגדיר? לא, צריך פעם אחת להטיל את זה כדי להגדיר, ואז בפעם אחת שאתה מטיל את זה, אתה עובר לאן שהגדרת. כן. טוב, אני יכול להכין את זה מחר. ואז אתה יכול לחזור. כן, אז אנחנו יודעים שהוא יכול לחזור, אז אפשר לחכות, אנחנו יודעים שהוא יכול לשרוד המקום, אפשר לחכות לסנדינג מחר. כן, אפשר לחכות. טוב, אז מה, שננוח עכשיו? מבחינת רגנר, אם פחות או יותר מה ששמעת סיפורים שלהם על השאדופל, איך הם תיארו את הבית או whatever, זה מרגיש כזה, רק אפילו עוד יותר, contrast way down, brightness way down, color way down, והשמיים נראים כאילו עשויים מאבק. אתה רואה, ראיתם פה גם במבוא כל מיני רוחות מסתובבות כאלו, רק פחות או יותר כל כמה עשרות מטרים אתה רואה כזאת, רק אפורות יותר ושפופות יותר ודי בלי אנרגיה. ואתה רואה מה שנראה כמו תולעים שמנות, סייז מידיום, פשוט מסתרחות על הרצפה לאט לאט, ואני חושב שברגע שאתה קולט שאחת מן כזאת מפנה פונה לכיוון שלך, אתה רואה פרצוף אנושי כלשהו, רק הכי מיוסר שאתה יכול לחשוב על. בזמן שהשטוף הזה מרחב חסר רגשות, ההדס זה מרחב של באסה. אני... כן, זה די מישור הבאסה. הבנתי. טוב. רק רואים נשמות ומוכרים אותם, נשמים. הטומטה הזאת מתחילה להתקרב אליי? לא, זה פשוט כזה, הכל שם באסה, ולאט לאט גם אתה מתחיל להגיד את זה. טוב, אני אחפש מקום כמו מערה או משהו כזה שיכול להסתתר בו בינתיים. יש לי את הכסף. נכון, הכנת אותו היום ליתר ביטחון. או, נהדר. וכי אמרנו, פחדנו ש... אני יכולתי לעצמי גיידנס? כן, I guess. קול, אוקיי. אז בוא נטיל סורווייבר. וודין, עזור לי! וודין, תן לי מקום להסתתר בו. וואו, אחד טבעים, שלוש, די ארבע. כן, נהדר, אחד טבעי, אמייזינג. למה אתה לא מגלגל את המתכת? כי חזבה אותי כבר היום. אז אני חושב שבנקודה שאנחנו רואים כזה את רגנר, זה די, איפה שאתה עומד, זה די שמה. זה אדמה אפורה, קצת בוצית. לא ביצה, אבל קצת בוצית. והיא כזה עולה והיא יורדת לרחקים לא הרבה יותר מדי, זה די מישורי. ואז אנחנו רואים כזה את רגנר, בטח יש פה איזה מערה או עץ או משהו שאפשר לקחת את המחסה, והוא עושה exit stage left, ואז אנחנו עושים white cut עליכם. טוב, אז שנשתגע למקום הבטוח וננוח עד שרגנר יחזור. יודעים שרגנר יחזור, אנחנו נחכה מחר לשם. אני כאילו דואג, אני די דואג, אני לא אשכה. כן, אבל אמרנו שהוא במרחב של הבאסה, במקביל של הבית שלנו, אז הוא בסדר, הוא יסחוד. מה, אוקיי, בוא, אני אסתכל. מה הידע שלי על מרחב הבאסה? מה סיכויי רגנר? בוא, תן לי איזה הערכה, או שאני אגלגל, או שתן לי הערכה.
למען האמת הסיכויים שלו די, די טובים. כי... אנחנו מאמינים בכוחות הרגלר. זהו, לא רק ש... לא רק מה שמכירים אותו, הוא כהן ודורש הרבה הרבה רוח, הרבה הרבה יכולת פנימית, כוח רצון, וזה על מה שהמישור הזה עובד. אז, וגם, זה לוקח זמן עד שזה... נו. באופן כללי, האגס ביותר בקטע של עסקאות, נראה לי. כן. אז כאילו זה יהיה פחות כזה... יבואו לסגור את העסקה, והעסקה שהוא יסגור זה אני נותן לך מכה בראש של המגן. כן, אז כאילו זה יותר עסקאות, זה פחות מעניין אותם ללכת עכשיו מכות. כאילו יכול להיות אולי עם זה, אבל זה סיכוי. אם רגנר היה עכשיו תינוק, אז הוא היה סכנה. כן, זהו, אבל כשהוא כאילו... זה לוקח קצת זמן, וזה כן קשור לוויזדם. אז אתם יודעים שזה ייקח זמן שהוא יהיה בלתי ניתן להחזרה, אבל... כן, תלוי כמה פעמים הוא יגלגל אחד טבעי. לא, הרוד אובריקול זה ישר וזה גם בין ממדים, which is very good, לא יודעת שזה בין ממדים. מזל שהוא יכין את זה. בגלל זה יכין את זה, בגלל זה אנחנו עושים את התוכניות האלה, כי למקרה ש... זהו, אם אתם אומרים, אם אתם חושבים את עצמכם, רגע, יש לו הרוד אובריקול, הוא יכול לחזור לבוא מתי שהוא רוצה. אז הסיכוי ש... אז כנראה יחזור מחר, והוא יהיה ממש מבואס. בסדר, הוא יהיה בסדר. זה לא שהוא שיא השמחה בדרך כלל. כאילו! מה עשינו את זה? That's not a big change. זה לא רוק הזה. מה? מה זה? לא יודע, זה משהו שבאמת מנג'ה, אני לא יודע. זה פשוט פיגורינס. שמה? זה דאנג'ר אוף דה מד מייג' ספציפי. תראה לי, תן לי. פרי פיינטד. בויר הג לא זוכר, אלק פלייק או דה גרייב לא זוכר. פוג הימת, אני חושב שאני זוכר. פלאמפ בטח. רגע, לא כתוב מה יש פה? לא, זה הקטע. דברים האלה, אתה קונה ואתה לא יודע מה יש בהם. זה נורא מבאס. שטויות האלו. כן. נוטבוקס. יש ארבע בפנים. זה נוטבוקס. אבל זה מגניב, כי זה Dungeon of the Mad Mage. אנחנו משחקים את זה עכשיו, אחרת לא היינו בכלל מסתכל. זה נראה פתוח. זה מודבק, לא, זה מודבק, אני לא יודע מה... לא יודע אם זה דבק שיקרא את הנייר כשנפתח אותו, או לא, זה לא שלו. טוב. אוקיי, מה שיר תעבור? טוב, אנחנו מניחים שרגנר ישרוד שם, והוא יהיה מבואס. אבל הוא בדרך כלל בן אדם מבאס. מה מבואס? לא, הוא במד מבואס, אני מבקש, טיפה כבוד. מה מבואס? הוא בדרך כלל במד מאוד מבאס, לא הרבה שמחת חיים לרגלן. הוא שותה את ההיל הגבדי שלו במבט זוהף, אז... זה נכון. זוהף, אז אתה יודע. נביא לו, תקשיב, אני פשוט אכין מחר היל גבדים עם ה... יש לנו בבור. יש לנו בבור, נכון, עד כל יש בבור. יש לנו חבית של אימא ממדים. נכון, אז נביא לו. נשים גם ב... יש לנו את ה... איך קוראים הדבר הזה? זה שמביא דברים. אלכמיק ג'אג. אלכמיק ג'אג. ונביא לו, בסדר, הוא ישתה קצת. זה יהיה כמו להוציא יין מהרפליקטור הזה כזה. כן, אבל לא בדיוק. בסדר. זה מה שיש לנו, רגנר. אין איזה משהו של... רגע, אני יודע, אני אחפש, אולי יש לי רונדו סמייל. נשאיר את שמונות פיירוטקניקס, היא יכולה לעשות זיקוקים. כן, אז זה כזה. עם הגבות עדיין לא אחרוס. יש לך משהו שאתה מוכן לוותר עליו בשביל השרביט החדש? בזמן שאנחנו מחכים לרגע להרסים דיבים. לא, כי הגרמואר הוא מדהים. כן, כמובן שלא. הסטאפ אוף דיפנס נותן לי עוד דיפנס ועוד שלדים. אבל פרסטור דפן זה עוד שתי ש... כן, אז עדיף שלא. לשיר אין על מה לוותר, כי יש לה את החרבות שהיא חייבת לעשות להתקבל. אבל רק אחד. נכון. לא תוותר על העמיד לתופל, ועד שנופל שר, זה יותר מדי יעיל לנו. כן, יש יותר דברים יעילים. אולי רגע... אנחנו רוצים רגע... אולי רגע, לרגע יש סלוט הטולמנט שכל הזמן משתנה, הוא יכול להשתמש בשרביט. תן לו שרביט מתנה כשהוא יחזור. הוא יצמח מזה, הנה השרביט שזרק אותך לשם. עכשיו הוא שלך, עכשיו אתה יכול לקחת עליו בעלות.
וכזה, כן, כך, תוכל לעשות פליין שיפט על אנשים אחרים עם סיכוי, עם סיכוי סביר ולא רע שתביא לעצמך סלור או משהו ואתה תפוך לעצמך לצמח. אוקיי, אבל האפשרויות שם מאוד מאוד רציניות. העובדה שהוא חטף פליין שיפט זה מזל ממש רע, והעובדה שהוא גלגל נמוך פעמיים זה גם מזל ממש רע. אני לא יודעת את הלב, היום זה לא היום שלי בינתיים. לא, אבל אבל כן, אבל יבש. אבל, זהו, אבל פשוט. אבל עושה, עשה לנו פשוט dimension door לחדר. רגע, בוא נחקור רגע, לאיפה אנחנו צריכים ללכת פה. אוקיי, בוא נסתכל על החדר. נסתכל בינתיים על החדר, כדי לראות איך אנחנו יכולים ללכת. בוא נסתכל, זה כנראה מעבר לדלת הזאת יש את הפנטגרם. בוא תראה, גם ככה כלום מעולף 23, אז תשגר רגע את מלודי מאחורי הדלת. סבבה, שיר תנסה לשגר את מלודי מאחורי הדלת ולהסתכל דרכה. יש שם, בכל תראה מיד מאיפה הדלת, יכולה לראות אכן על הרצפה פנטגרם מצויר וזורח בצדי קשת הענן. כן, זה הדרך. ויש, זה חדר שנראה די כמו חדר שראיתם למטה, החדר המרכזי. בצד הדרומי שלו יש פסל. ואין עוד דלת שמובילה לגן מדרגות. טוב, לפי מה שאני זוכרת זה עוד דרך, או שהפנטגרם מעביר אותנו, או שצריך לעבור דרך דלת, דרך קיר כלשהו. זה מה שאני זוכר, לא הספקתי לכתוב את זה בדיוק. אוקיי. אז אנחנו נגיע לשם אחר כך ונעבור. צלים לעוד חדר עם מעגל על הרצפה. וממנו עוברים פנטגרם בורקש בעלה, החדר מסתובב את התמונה ממשיכה לקיר לתוך גרם מדרגות עולייני. דרך קיר עוברים כיסאות ופסלים לעוד חדר עם מעגל על הרצפה, וממנו עוברים לאקטוריה. לא, זה הבא. זה הבא, אנחנו מסתכלים על הקודם. זה כנראה לא כתבת. אנחנו עכשיו דלת שנייה נפתחת, משהו עובר דרכה פנטגרם באור קשת בענן, בחדר מסתובבת תמונה ממשיכה לקיר. אנחנו דרך קיר מגיעים לגרם מדרגות עולייני. אבל ושם זה אקטוריה. לא, ואז יש עוד את החדר עם הכיסאות והפסלים. זה לא החדר עם הכיסאות והפסלים. כן, עם מעגל הרצפה, מעגל נוסף על הרצפה, הם בין עוברים לאקטוריה. יש פעמיים מעגל. איזה יופי. זה המעגל הראשון, לא השני. אז אנחנו רוצים לנסות לעבור את המעגל הזה כדי שנגיע רק, שיהיה לנו רק מעגל אחד לפני שאנחנו מגיעים עם רגנר. יש לך איך לצור לנו מקום בטוח לנו עכשיו? יש לנו טובו, א', ב', ויש לי... יש לך גימן. א', ב', יש לי, קודם כל, יש לי דימנשן דור כדי להשתגר חזרה. יש לנו את הבור, יש לי... אין לי מגניף דימנשן. יש לי טייני הט. אוקיי. סבבה. ופשוט יודע, להתקדם כדי שלא רגנר בטח יכעס. אז נגיד, הנה, אנחנו נראה, התקדמנו. אוקיי, נתקדם אז בשביל רגנר. מה אתה חושב? תצקה, מה אתה חושב? אתה חושב על הדס. מקום טוב? רגנר יהיה בסדר? לא. אתה הולך לשם בחופה. לא יהיה בסדר או לא מקום טוב? גם וגם. אוקיי, לא נורא, אנחנו מאמינים בו. נשאר פותחת את הדלת. ומעלימה את מלודי לפני. אני מניח שמלודי לא זיהתה שום דבר בלתי נראה שם עם ה... עם הדפיון לאינסייט שלה. לא. אוקיי. דרו לי הרבה תמונות. בוא ניכנס, הנה פנטגרם. אכן יש פה פנטגרם. לא עצור רגע. כן, יש פנטגרם גדול, מצויר על הרצפה, אתם חושבים שבשעבר? ומצד דרומי של החדר יש עוד פסל של הלסטר, רק שהפעם הוא, יש עליו כיסוי עיניים, והוא מחזיק בשתי ידיים שלו מטה, עם ראש דרקון בכל צד, והמתק שלו, אתם רוצים לשתי ידיים, אבל הוא קצת מוטה קדימה. אוקיי, זה נראה מעניין. זה כנראה רמז. כן, וזה לא שבדיוק הפנטגרם זורח באור, אבל באמת, הוא עומד בתוך סוג של צילינדר מהרצפה לתקרה, שאפשר לראות אותו, הוא טרנספרנט אנף, אבל הוא זורח ברנגור קלוס. אבל זה קסום, הפסל או הפנטגרם. הצילינדר הזה אכן קסום. בכל צבעי הקסם? אה...
אם היה לי דמות, אם היה לי דמות סרקסית, הייתי עושה מובת גרב, ואז שואל אותה. מה אתה חושב? מורי יחי, מורי! רגל חוזר, אתה רואה? הרגל, אברוס טיפה השתגע מזה שלא אוהב איתה. אתה מאוד חשוב לנו. אני רואה. שאני לא כאן הקבוצה הזאת מאבדת את המצפן המוסרי שלה. אברוס הוא לא פול גוד. כן, אבל איך נהיה לו פול גוד? כן, אבל הוא נע ונעץ בין גוד לאיבל. בינתיים אני רק עושה מעשים טובים. כשאתה מסתכל על החדר עם דיטק מג'יק, על הצילינדר עצמו, כמו שיש את הקו השחור הזה תמיד סביב דמויות מצוירות, אז זה מה שהוא מגלה. זה לא מספיק בשביל לדעת איזה קסם, אבל בתוך הצילינדר זה נראה כאילו אין כלום, רק ממש בקצוות אתה רואה קצת משהו. אוקיי, והפסל? הפסל לא חסור. אוקיי, אז... שיר הולכת בצעד בטוח, כשהגיים הפסיק להיות פוזד, לכיוון הקיר. ולראות קודם כל אם משהו קורה לה, ואם לא, אברוס בוא, נסתכל על הקיר. אני בודק את הקיר. קיר בודק אותך בחזרה. קיר בודק אותך בחזרה. This is Soviet Russia. The kill check you. Secret door checks you. כן, אז אברוס מסתכל לו ובוחן לו. אם אני מרגיש שאני שומע את רגלם, שומע את קולו. לא, איפה רגלר? תן לי את זה פה. לא, הרגלר שלנו, איפה? והדס, אתה מחטט מגשש ואמרנו קונטרול, נכון? לא. ואתה משתלט על הקיר. עכשיו אתה יכול להזיז אותו לאיפה שאתה רוצה. אתה רוצה לדלת הסודית. נפלא. אנחנו רוצים לראות אם יש פה משהו יעיל בחדר לפני שעולים למעלה? אנחנו רוצים לסכן את עצמנו? למה לא? רגנר לא פה. כאילו, יש לנו את ה... בבור יש אחד. רגנר? לא, החזרה היא מתים. למה לא עשיתי סימולקום על רגנר? היה לנו אז רגנר ספר. יש לנו החזרה עם מתים בבור. יש לנו החזרה עם מתים בבור, תקשיב. אברוס, בוא אני אבדוק את הדלתות, אתה תהיה רחוק ואז נראה. טוב, יש לנו גם את המלאך שידע להם. כן. אז הוא גם כזה אומר לכם, אני מתנצל, אבל הן יכולות של החזרה ממדים מקבילים. זה בסדר. אל תדע. זה לא מעולה, בואו גם ממדים. יש פרוטוקולים לזה. אה, נשמח לשמוע אותם. מה הפרוטוקולים למעבר? למה אני לא רואה את הכל? אוקיי, זה החלק המעניין. אתם פותחים את החדר, הוא נראה ריק. חוץ מזה שעל הקירות יש ציורים שנראים כמו מישהו, בכל ציור, מישהו כזה עמד באיזושהי נקודה באיזושהי עיר וצייר משהו רע. יש שער גדול בציור אחד, יש מה שנראה כמו פסל בציור אחר, יש הר כזה בפול שוט עם קצת בימים מתחתיו, יש כאילו מפינה אחת מישהו צייר פונדק, אז אתם קולטים שבאמצע הפונדק יש חור. וחלק מהבניינים בתחתית של ההר הרוסים. מעניין. זה נראה כמו ווטרדיפ? מתחשב בזה שיש שם פאב עם חור במרכז. אוקיי, שיר כזה מזמן את מלודי לרגע, שתעשה פינג, לראות אם יש משהו בלתי נראה ותעליב אותה. אם יש מה? בלתי נראה. משהו בלתי נראה. היא משמשת בה כמו דטקטור פינג. כן, סונאר און דמנד. Anything invisible? לא. אוקיי, אז שיר תיכנס. טוב, זה רק כמו ווטרדיפ. בוא נראה אם מלכודת תופסת אותי כשאני נכנסת. מלכודת, את פה. קודת. כן, כל הציורים האלה זוכים בדיבינשן. הציורים האלה זוכים בדיבינשן. ככה נראה האזור עכשיו. אה, איזה יופי, אנחנו נקודת זמן אמת איך נראית העיר. גרייט.
מה השעה ביום על פי התמונות? שעת צהריים מאוחרים, אתם רואים את ה... אתם יכולים לראות, אתם מסתכלים על התמונה של ההר, שאתם יודעים שהוא הכי... ההר שטיטיבינוס הלך אליו? הר ווטרדיפ, כן, יכולים לראות שהפחות או השליש העליון שלו עדיין עולה באש. אבל לא נראה שהוא עצמו השתנה, בקרד המבנה ההר פשוט עולה באש. ואתם יודעים שהוא נמצא בחלק הדרום-מערבי של העיר, אז אפשר לראות את הפנים של את האור של השמש על הצד המערבי שלו. השמש כנראה תשקע עוד שעתיים שלוש. אוקיי, בסדר. אנחנו יודעים, אז נראה את זה לרגנר, אולי הוא ישמח לראות. בוא נצא. אתם לא רוצים לעשות פה משהו? מה עוד נעשה? לא יודע, סגן הסיורים. אני אכנס לחפור, כאילו, אסתכל לחפור, אם יש משהו סביב החדר. טוב, בוא נראה. אין משהו נוסף בחדר. בוא נראה. אז רגע, התמונות הן... תגיד לי מה התמונות, כאילו, מה אני מזהה? איזה תמונות? לך לתמונה. אוקיי, ללכת לתמונה. אוקיי, בואי נתחיל. אני אלך לאחרי מנה. אוקיי, אני חושב את זה כאחרונה. זה ה-Interior of the Yawning Portals Tap Room. אתה רואה שיש שם, באמת, אנשים... והוא ריק. הוא ריק לגמרי. חלק מה... חלק מהכיסאות והשולחנות הפוכים, הדלת נראית כאילו היא... סגורה, אבל לא סגורה כמו שצריך, כאילו קצת קצת מהצירים. החבר'ה שבדרך כלל תמרים עם מנוף מהקומה השנייה כדי שאנשים יוכלו לרדת לבור, לא שם. הבור עצמו, מכמה שאפשר לראות מהזווית, גם הפלנק שאפשר להגיע כדי להגיע לאמצע לחבל, גם לא נמצא שם. מאחורי הדלפק יש פחות או בקבוק אחד שנשאר עומד על המדפים. ודורנן עדיין עומד שם ונקה את הכוס. חוץ מזה? אוקיי, יש לי משהו שאני רוצה לעשות רגע, אברוס, זה רגע? זה נראה כאילו הוא לא בטוח מה הוא עושה שם או מה הוא צריך לעשות. הוא פשוט עומד שם ונקה את הכוס ומסתכל מסביב כזה... אברוס, נראה לך שאולי דורנן סוכן של אקטוריה ושאיר דופקת על התמונה כזה. דורנן, אתה שומע אותי? איזה תגובה, זה מרגיש כמו בד, אבל כן, כל כמה שניות בערך אתה רואה שהוא, כאילו, דורנן זז קצת, הוא הולך לצד אחד, מסתכל לכיוון אחר. אז אני יכול לשומע של תקשורת, רק כדי לראות. אוקיי, אני אתקל על התמונה האחת לפני האחרונה. כן, נעבור ככה, אחת. אוקיי. אז התמונה הבאה היא של בלקסטאף טאוור, קל מאוד לזהות אותו. הוא פחות או יותר עדיין עומד, אבל אתם יכולים לשים לב שחלק מהגאדג'טס שהיו עליו מבחוץ לא שם. הפרוג דור כבר לא קיימת, חלק מהחומה נשברה, וממה שאפשר לראות מהחצר היא ריקה. אוקיי, תמונה הלאה. זו תמונה שנראית כאילו היא בתחתית של ההר וספציפית הקאסל וורד וספציפית קאסל ווטרדיפ. היא נראית חצי הרוסה. פחות או יותר קירות הרוסים פה ושם, נראה כאילו אגף וחצי התמוטטו וגם אין אף אחד. אוקיי, okay. זה מקום של איפה שזאת יושבת, נכון? זה ה-official seat of government. מהבא בתור? יש שם מקדש, אני חושב שאתם מזהים. המקדש של טיר? טוב מאוד, כי זה המקדש של טיר. The Halls of Justice. והעניין עם ה-Hall of Justice זה שהוא נמצא בסוג של איזה סוף של פלאזה, כמו הדואמה באיטליה. ובסוף של הפלאזה יש רחובות, ואז בנייני מגורים רגילים. אבל זה נראה כאילו בפלאזה היה קרב אדיר. יש סימני חריכה, חלק מהעצים אין להם חלק עליון, וזה נראה כאילו יש כמה חורים בבניין עצמו, והחלק העליון שלו פחות או יותר יושב על אחסון, על כאילו פחות או יותר צד אחד שלו התמוטט ונפל. אתה מסוגל לראות את המרתף ששם יש את הפלקטרי של אקטוריה? לא, זה ציור חיצוני. אנחנו לא יודעים אם הפלקטר אין עד שם. כן. טוב.
אוקיי, מה הבא אותו? התמונה הבאה היא עוד מקדש. מי שרוצה יכול לגלגל רליג'ן, אני לא חושב שזה מה שאתם מכירים, אוף טופ אוף יור הד. מה זה, זה של האל סוחרים הזה, שהלכנו אליו כמה פעמים? 12. 29. אוקיי, אז אבא רוצה מכיר את זה, זה המקדש של מיסטרה. מיסטרה. ובאמת זה ציור כזה שאפשר באמת לראות את איך העיר עצמה לאט לאט נוטה כלפי מטה. ומגיעה לאזור הים, רק שלא רואים שם ים. זאת אומרת, רואים שם גם סוג של הייז, כי על התחרות מכסה ענן אבק, נראה גם זה בתמונה של ה-Hall of Justice, סוג של אבק תמיד באוויר ברחובות, עד איזה גובה של מטר, וכשמסתכלים לכיוון הים, אין שם ים, זה פשוט כאילו גם הייז ואבק. חוץ מזה, המקדש עצמו נראה כאילו יחסית במצב סביר. גם עמוד פה נפל ומשהו כזה, אבל חוץ מזה הוא יחסית עומד, ואין בן אדם אחד שנראה עומד, שנמצא שם. אוקיי. Okay. מה אתה? הבא בתור זה אכן Waterdeep Mountain, זה נראה כאילו התמונה צוירה מאיזשהו מגדל גבוה איפה שהוא מרכז העיר. אז אפשר לראות פחות או יותר את כל הצד הדרום הערבי. עדיין, אתם יכולים לראות איזה כמה נקודות ככה באוויר שאחרי שמצלים כל כמה שניות הם כאילו זזות קצת, וחוץ מזה באמת הלהבות על ההר עצמו משתנות מדי פעם, נראות כאילו בוערות אבל בפריים רייט נמוך. אפשר גם לראות חלק ניכר מההרס שקרה בעיר. העיר עצמה נראית כאילו עדיין עומדת, אבל אפשר לראות שחלק מהבניינים כבר לא שם. ויש... ולמעט גם חלק... אתם רואים את החלק מהפסלים החיים? אבל לא מקום מרגיש שם. מישהו ישתמש בהם, הכי לי. היה בעל טוב? זה... זה ציור שמראה בתי מגורים באזור קצת יותר איכותי של העיר. קשה לדעת בדיוק, אבל אתם אבל אתם רואים שיש שם, אבל מרכז הציור הוא בסיס ענק מאיזשהו אבן, נראה כמו במה באיזה גובה של 2-3 מטר, אבל והיא מכסה פחות או יותר מה שנראה כמו בלוק, אבל אין אלה כמו. אני יודע מה היה אמור להיות שם? כאלה אחד הפסלים. יפה, אוקיי, מגניב. מה הבא בתור? זה מראה גשר גדול, שער גדול, סאות' גייט, מתוך העיר, ויש שם קבוצה של אנשים שעומדת בשער, לפחות סוג של מתרכזת בשער, אפשר לראות גם שגם השער עצמו לא נראה הכי טוב, חלק מהחומה לידו נפל, אבל מעבר לשער, כמה מטרים מעבר לשער, הדרך פשוט נקטעת, כאילו האדמה נגמרת, ומאחורי זה, מעבר לזה שיש הייז ואבק. כאילו מה, כאילו ווטר דיפול עליי מעלה? אוקיי. היא מנסה ליצור פליינג סיטי כאילו? כנראה שהוא פה מרחיף אחרי דברים. אוקיי, אני יכול? אוקיי, סבבה. היום מבוך זה יעלה כמו קנה מלין מתחת? כמו שופכים מהאלומיניום לא זה יהיה קנה מלין, זה ככה זה ייראה? אוקיי, מה הוורוס יכול להבין? מה אתה חושב, מה השאלות המעניינות שיש לך? אוקיי. אני מזהה את האזור הזה? חוץ מגלגל פרספשן. זה כל הפלקטים? השאר נשאר רק עוד אחד, וזה נראה כמו שער מאוד דומה, עם די אותה... אותו מצב. גם יש אילו שם קבוצה קטנה של אנשים בקצה, מתרכז איזשהו קצה
קצה השביל, פחות או קצת לפני החומה, כאילו החומה עוד איכשהו תעזור להם, רק שמעבר לאיפה שרואים את השאר, יש עוד שכונת מגורים קטנה שאפשר לראות, ואז עוד שאר, ואז מגמר. כן, אז אתה ככה מסתכל לראות, אתה יכול לראות עוד פרטים קטנים, ואתה די בטוח שזה הסאוט גייט, אני חושב שאתה כבר יצא לכם לראות אותו. זה, אני זוכר נכון, זה דווקא שער שהוא לא פונה ישירות לדרום, הוא פשוט הכי דרומי בעיר, הוא פונה סוג של דרום מזרח. וקצת בין האבק והערפל, אתה יכול לשים לב ליערות, לאיזשהו יער, ויותר מאחוריו הר מאוד גדול. אבל זה כאילו נראה כאילו העיר באמת נשברת וזזה? לפחות העיר כבר לא... זה באמת תהיה כאילו, היער שאתה רואה הוא רחוק ולמטה. אתה לא בטוח כמה למטה, אבל אתה כן יודע שרחוק. אז העיר התרוממה. או מתחילה להתרומם. התרוממה, כן, זה התרוממה, זה לא כמות גבוהה. התרוממה אחרי כמה? היא מתרוממת. כל המתרוממים האלה. כן. טוב, next room. כן, טוב, מעניין. נספר לרגנר על מה שלמדנו. כן, אני רושם ביומן של מה רגנר הפסיד באותו רגע. יומן חדש. נשאיר נמנעת מלהיכנס לפנטגרם כי זה נראה לחשוד. זה מרגיש חשוד. חברוס, תישאר רחוק הזמן שלי פותחת שלא יקפוץ עליך משהו. קופץ עליך משהו. לא, אברוס. יש שם ארבעה קני ציור עם הגב אליכם, ויש גם פסל שנראה כמו חלסטר. מה הלכתר זה עושה? נראה כאילו... טרקינג הפוז כזה, כאילו הוא מנסה לראות בבשים. אנחנו רואים מה הוא מצייר על קני הציור. כשתלכת מאחורי זה לסתכל על קני ציור, זה נראה... זה מה, לא, סליחה, אם הפסל שם, אז כן, קני ציור פונים אליכם. יש ציור של אותה דמות של הלסטר בשלבים סתונים של התקדמות. וואו, אוקיי. זה נראה כאילו משהו מציין את זה אקטיבית? טוב. שכחית שהיא רוצה לצייר. לא, זה כנראה אלסטר עשה את זה. עשה לעצמו חדר ציור? כן. ציור שבו הוא מצייר את הפסלים של עצמו. כנראה הוא מאמן. אלסטר מאוד אוהב את עצמו. יכול להיות שיש לו הרבה קלונים שהוא מאמן שהם חיים או איכשהו כזה. בחדר הזה גם הוא רק חוץ משבעה ציורים בערך בגובה של בן אדם, תלויים לכל אורך הקירות, ומתחת לכל ציור יש... פלק ברונזה עם כיתוב עליו. ומה אתם רוצים לעשות? Magic, detect magic. There is no magic here. שיר לך את זה ותחילה להסתכל מהראשון לאחרון ולקרוא על הפלק ולראות מבצויה. הראשון משמאל זה נראה כמו גבר שמנמן עם מבט זעוף על הפנים שלו, ואפשר לראות שפחות או יותר הסנטר שלו לסת ופחות הצד של הפרצוף יש צלקת של שריפה. מה כתוב? כתוב שם רנטנטר, I'm swearing I did not invent that. רנטנטר? אוקיי, זה אחד מהתלמידים שלו. ואתם רואים שאתם מסכימים קרוב, יש לו על... אצבע שמאל אותה טבעת עם קרניים, והוא מחזיק ביד ימין את הוונדר וונדר. אוקיי, רנטנטר, אנחנו, זה אחד התלמידים, מי הבא? אחרי זה כתוב נסטר, וזה עוד גבר רזה, גבוה, נראה טוב, יש לו קצת
ווידוז פיק ומפרצים, והוא מסתכל ישירות לכיוון הצייר, כאילו מנסה לחדור לו לנשמה. הוא לובש, רנטה לובש גלימות סגולות, נסטר לובש גלימה שחורה, ויש לו המון טבעות, ביניהם גם הטבעת עם הקרמיים, ועל המצח שלו מקוע קאץ, רונה שחורה. אוקיי, okay, מה עם הבא? אני מניח שיש לנו את ממברה? יש את? ממברה הבא או ש... ממברה? לא, כי אני מסתכל, זה שניים מהתלמידים וזה השניים שאנחנו לא יודעים עליהם כלום. ממברה זה השלישית שאנחנו לא יודעים עליה כלום. בתמונה השלישית יש גדר מבוגר יותר, יש לו זקן שכבר מתחיל להחשיף. הוא נראה חסון, יש לו חזה גדול, שיער שחור, גלימות שחורות. יש לו כאלו גוגלס על הראש. וכן, מסתכל כזה למסתבר במבט של הוא יותר טוב מכולם. וכן, למטה כתוב טרוביאם. אוקיי. מי שאר התלמידים שיש שם? רשום פה את הרשימה, כאילו, יש לי את הרשימה של התלמידים. לא, אבל אני רוצה את הרשימה, כאילו, שהרד יכתוב את זה. כן, אני בא לשלוח לכם את זה אחר כך. נפלא. אחרי זה יש מוירל. הוא גבר גם נראה חסון ורציני. תאר לעצמך, סתם נוסק בפרופורציות יותר נורמליות. רק שהוא מכוער, פשוט פרצוף מבט. אם שיר מוציאה את הראש שלו מהבור, זה נראה אותו דבר? זה נראה דומה? לא. אוקיי. יש פה את המעבר הקרב ומכוער. כן, יש לו שיער חום מבולגן, והוא מסתכל כזה, כאילו, הוא יודע משהו שאתה לא יודע, והוא הולך שם איזה נגדך. הוא לובש גלית עם קסדה, ופחות על החזה שלו הקרב, על הצד הקרב, הקסדה שלו, החיבה שלו להקרב, קסדה שלו הקרב, ויש מחזיק ביד אחת לונג סורד שנראה כאילו מוטף את הר של הקרבים. התמונה הבאה היא של אקטוריה, אבל היא קרועה וחתוכה ומרוטשת. אבל מה שאפשר לראות ממנה, היא אישה יחסית, היא נראית צעירה. יש לך מנדינג? יש לי מנדינג. אני רוצה לעשות איזה מנדינג. תעשה. כי את להוסיף לשפה. היא נראית צעירה עם שיער בלונדיני כזה, שלא מטפלת בו, אז הוא בערך בגובה הכתפיים שלה והולך לכל מקום. היא מאוד מאוד בוני. האור שלה קצת נראה חיוור, ואולי קצת יותר לכיוון הפרפר חלחל. והיא נראית מאוד מבועשת, נראית כזה מיואשת מזה שהיא צריכה לעמוד פה כדי להסתגל. יש לה כובע מכשפה סטנדרטי. אני יודע שהיא לובשת את זה בצורה אירונית. ועל הגלימה שהיא לובשת יש המון יש כזה מוטיבים של פרפרים. היא נראית כאילו מרימה אצבע אחד, על האצבע יש את הטבעת, ואיזושהי רונה שמצוירת לראות כאילו זורחת מעליה. אוקיי. התמונה הבאה היא מרמה. אני מוסיף לשפם. מה? אני מוסיף לשפם. אתה מנסה להוסיף שפם, זה פשוט בין החתיכות כזה. לא, אנחנו נעשה איזה מנדינג. תראות את התלכאות מי מנדינג, אם צריך. אוקיי, אין בה לעשות איזה מנדינג, אתה מצייר על שפם. ואז אני מצייר לשפם. הנה, מרמבה, סוף סוף, מרמבה, מי שאנחנו לא יודעים. זהו, התמונה הבאה היא של, הציור הבא הוא של מרמבה נייטסטיל. היא נראית כמו אישה רצינית, נחושה. יש לה שיער, יש לה שיער חום ארוך, ונראית כאילו מסתכלת מעבר לצייר. כאילו משהו רחוק מאוד מעניין אותה. היא מחזיקה דגל וכזה, יש לה כזה מבט שכזה. היא לובשת גלימות שחורות ומחזיקה מטה שעל הכדור שבקצה שלו מצייר את הדרונה. אני מדמיין שופטת, אני לא יודע מה אמרה, אני מדמיין שופטת. וזה בית משפטיות שרואים תמונה שלה כזה. אברוס מזהה את הרונות שיש על נסטר ורמרמבה? גרגל ארקנה. לא, ארקנה זה my strong suit. זה החלפה החזקה שלך? 18.
הרונה שנסטר מחזיק היא נקרומנסי. אוקיי, אבל שנסטר הוא הנקרומנסר. הרונה שמרמבה מחזיקה היא אבוקיישן. מרמבה היא הייתה אבוקיישן. הרונה שהקטורי מציגה היא טרנסמיטיישן. זה החטבה שלי, מרמבה. כן, אנחנו... קונים שהקטורי הייתה טרנסמיטיישן. והתמונה האחרונה היא של ג'זירה קסלהארט. יופי, ג'זירה. זה פחות או יותר, עד עכשיו ראיתם רק את הסוג של אוטליין שלה, איזשהו משהו בצבע אחד, ועכשיו אתם רואים אישה יחסית נמוכה, לבושה בגלימות של צהוב וכחול. יש לה, יש לה גם שיער בלונדיני, אבל לא, סוף כזה באפדו, והיא נראית, נראה לי הכי יצירה מכולם. והיא קצת מחייכת כאילו כזה חיוך של צד אחד, ונראה שהפרוטט שלה גם הושחת ואז תוקן, וברגע שמתקרבים התמונה משתנה, ובמקום שאיך שהיא עמדה קודם היא פשוט עומדת ככה עם הידיים כאילו עם ה... על איזשהו מחסום בלתי נראה, והבאה מבועטת עליה. מדהים, אוקיי. מצאנו אותה! פיינלי! אוקיי, אני אעשה את אידנטיפיי על הדבר הזה. זה... זה לא יכול להתחמק עם העילה. העילה לא תראה לי, אבל האידנטיפיי אמור לחדור את זה. מנהל אוס מג'יקל אורה. היא הסתירה את זה כדי שאני לא אראה, אבל... We are relentless. אני לא מבטר, אני צריך את המחורה הזאת. היא הגייט שלי לרמה 15. למה? רמה 15. היא... אוקיי, עכשיו זה identifying. זה גם abjuration וגם divination. דיוויניישן זה כנראה להסתיר, אוקיי? זה... דיוויניישן זה יכול להיות כל מיני דברים. ו... אתה רואה שטוב שהתקדמנו. וזה נראה כאילו זה איפשהו באמצע בין המראה שראיתם, שמחזיקה מישהו, לציורים עכשיו שראיתם, שאני בעצם נותן לכם מראה לאיזשהו מקום. נכון. טוב. אתה מנסה לבטל את הקסם? כן. חבר'ה? אהבתי שקחת שתי קוביות של 20, כאילו אתה מטיל את הלחש פעמיים מראש. אני יודע מראש מה יהיה, ולכן אנחנו... אתה רוצה להגיד שהיותר קאה זה הראשונה? כן, אני אטיל את הראשונה קודם. רגע. תסמן לי. דיספליו! דיספליו! תוסיף יו בסוף, אז תמיד יישמע כמו לחש. כוס שתייה, אליו! תראה איך בקסם זה מתמלא. כן, אוקיי, רגע. אנחנו, אוקיי, אני מתחיל עם קסמים רמה 4, לא קסמה רמה 3. חבל שזה לא מביא איזה בונוס לדיספל, לעשות אפ קאס. כן, זה ממש מעצבן, אני לא אוהב את זה, אבל בסדר. יאללה. דיספל, אליו. חד טבעי! מדהים. הטלה שנייה. הטלה שנייה. רגע. רגע. אוקיי. אתה מטיל את זה פעם אחת, הציור עצמו flashes white, וברגע ושנייה אחרי זה נגמר, אתם רואים שהתמונה של ג'זירה יש את זה, ועושה מין כזה ככה, וזה נראה כאילו המסגרת taunts you על זה שלא הצלחתם, ואז אתם שומעים את הקול שלה, ואז גלגל אקסטרנציה. אוקיי. חבל, עד שזה יצא. אוקיי, נפלא. דקסר, תסייב. רגע, יצא לי טוב. יצא 18 בקוביה. 22. 22, כמו שצריך. אז אתה חוטף 16 lightning damage. אוקיי, אני אעשה... ומואף אחורה ועל הרצפה. אני אעשה אבזור בלבל. ואז אתם שומעים, אתם שומעים את הקול של הקטוריה מהדהדת בחדר. You didn't say the magic word. I did say this video, magic word. זה חבל, כי הגלגול השני שלה יצא 19. כן, אבל יש לך 19.
אותי שוב. יאללה, עוד לחש טוב ארבע. דיספל, יו! 19? סופי. 19 סופי? כן. בגלל סטרסיק. עכשיו אנחנו רואים שזה פלוס ארבע. אנחנו 21. 21 זה לא מספיק. אתה חוטף 20 לייטנינג דמג'. אבזורב אלמנטס? אבזורב אלמנט. חטפת 18 סך הכל. כן, רגע, אני עושה, אני מוריד לשמור. ואתם שם 18? אבזורב אלמנטס. אבזורב אלמנטס. אז כן, אתם שומעים שוב, וזה באמת נשמע כמו אותה שורה נאמרת. You didn't say the magic word. בבקשה. אוקיי, רמה 5. גם אני טוב, אני טוב. לא. דקסטריטי סייף. תגגל כבר את שתיהם. אצליח, 22 שוב. אז רק 11, רק מגניש. אתה מוריד את זה ל-5? עוד לחש רמה ראשונה? לא, אני כבר... אני אשאר לכתוב את המכה הזאת. אוקיי. ואני שוב... זה הקוביית... סייב. הדיספל? זה הדיספל. זה הדיספל, החום זה הסייב. אתה תגיד לי. זה לא הספיק לדיספל, וגם לא הספיק לסייב. כן. זה הולך טוב. זה האחרון, יופי, יש לי עוד אחד אחרון. תצטרך, תרפא אותו רגע. עכשיו זה יכול להיות טוב. כן. איפה סתם תהיה תצטרך אתה? תצקה ירפא אותך לפני. כן. רגע. יש, יישאר לך לחש לדיימנשנדור? אין לי שום. אז שירתי צריך לנוח כדי לעשות דיימנשנדור. כן. אבל אנחנו משחררים אותה, ולכן אני... כן. הוא 17. יופי. הוא יכיל את הריפוי כבר. אחלה. טוב. פעם אחרונה. איך פספס את ה-19? אני ממש מבאס. עוד פעם, 19, 24. אתה מבזבז כל כך הרבה לך שיעור. מבזתי הכל! וגם אצלי, התלה האחרונה של דיספל, שחררת הבחורה. דיספל, יו! דיספל, יו, דבר! אז כשאתה עושה את הדיספל האחרון, אתה רואה את המסגרת כזה זורמת בחשמל כזה... ו... והתמונה משתנה. גם נראה שג'יר עושה כזה כדי להימנע מההבזק, אבל כשהוא נעלם, אתה מסתכל שוב, זו כבר לא תמונה, זאת היא עומדת שם. פחות או תמונה רואה... אוקיי, תמונה רואה פול שוט, אבל נראה היא עומדת באיזשהו חלל שחור. והיא ניגשת, וזה כבר לא פריימרייט נמוך, היא ניגשת ב... Animate someone ב-60 סקנד. ניגשת כזה לכיוון התמונה, אבל גם זה כזה... אולי משהו חוסם את זה והיא מנסה להגיד משהו אבל אתם לא שומעים אנחנו מצליחים לקרוא שפתיים זה לא יקרוא שפתיים אנחנו יכולים לנסות לקרוא שפתיים לא, הפיט מאפשר לך אוטומטית שאלה אם אנחנו יכולים לנסות לא, זה מורכב מדי אבל אם אתם לא עושים את הדבר תצקה, אתה יכול לתקשר איתה טלפתית? אולי? יש לו טלפתיה, אולי הוא יכול. יכול. תורים כזה מנסה מתמקד בה לרגע? לא, זה חסום. אחרי רגע היא באמת קולטת שאתם לא מגיבים ולא אומרים משהו, אז היא... שהיא עושה מיינר אלוז'ן שכתוב אנחנו לא שומעים יש פה חלון אז היא מהנהנת ומצביעה עליו או מסמנת לו להתקרב אוקיי, להתקרב
ואז היא כזה פשוט נראה כאילו היא מניחה את הראש, את הבטח שלה על הזכוכית. אני אניח. יאללה. רגנר! למה אני שומע אותך כל הזמן? הרגנר הקטן על הכתף שלך, אומר לך. יאללה, אמרוס, היא אמרה. מי מסתה אז מבחינת הדרוס הוא מניח את הראש על הקן של הציור, זה מרגיש כמו זכוכית או משהו חלק ובלי פגמים ו-everything goes white והדבר הבא שאתה זוכר זה אתה על הרצפה כששיר כזה מסתכל ועליך בבת של המניח, אתה בסדר? הוא ישרוד זה, אמרוס. ו... אמרוס הוא ידוע בזה, הוא שרד. זה לא שיר, אבו ישרוד במישור הזה. תזכיר שאבו רוצה שתבור. ויש, זה מרגיש כאילו יש לך מחשבה נוספת בראש, כאילו ריידינג שוטגן. אתה לא מסוגל לפענח יותר מזה, אבל היסוק שלו אומרת לך, when you know, you'll know. אתה דאבל מייג'ר עכשיו. יש לו פיצול אישיות עכשיו. אתה דאבל וויזארד. ואז יכול להיות שמלא חשים בו זמנית מה אתם עושים? אנחנו צריכים לעזור הביתה, צריך לנוח כן, בואו נרד חזרה למטה ונוח בחדר של הגדרה 4 שעות ואז נשתגר לתוך החדר שמצאנו בו את המגן שהוא בטוח אז כשבאים ללכת אז אתה אומר אני חושב שהיא רוצה עוד משהו היא עדיין שם? כן אוקיי. שיר, את רוצה לשים את הראש? אוקיי, כן, שיר. אז היא גם, אז היא מסתכלת לכם להתקרב, ואז שם היא כזה מושיטה את היד. מנסה להגיע ליד שלה איכשהו? לא, זה נתקע. אבל כשזה נתקע, אז היא מורידה את הטבעת מהיד שלה, וכזה מנסה לשים לך אותה על היד, אבל היא גם נתקעת. אתם רואים שהיא ממש מתאמצת, ויוצרת הילה לבנה סביב הטבעת, ונראה כאילו... החלק הזה במראה מבזיק ואולי אפילו קצת מסנדרת שיר ובאמת במצב של צריכה רגע להסיט את המבט הדבר הרבה שמרגישה זה פשוט חפת מתחתי נופל על תוכן אוקיי, טבעת חדשה, יאללה רואית את הכפת שיריון אני נבדוק את זה קודם let me check it first שיר, שיר תבדוק הבנתו רגנר אחד לא רוצים להבין את הרגנר השני כולנו רגנר רגנר האמיתי זה הדברים שהכרנו אז אתה מכיר על זה אינטפיים וזאת ההורנדרינג זאת הטבעת שאפשר לך להתעלם מכל ההגבלות של הדבר הזה. מה? מרושה להתעלם מכל ההגבלות? כן. של? אנדר מאונטן. אנדר מאונטן. זה הגבלות של אנדר מאונטן. הכל האנטי שיגור, אנטי... אנטי שיגור, טלפוטציה, הכל זה. כן? זה אומר שאנחנו יכולים לחשוב למעלה ולעלות. ואז היא מסתכלת עליכם וכססה... ביי. הטבעת הזאת זה לא הטיונמנט, נכון? זה הטיונמנט. הטבעת הזאת... הטיונד וורר. כן, הטיונמנט כבר. טוב, אברוס, שיהיה לך אקסטרה שעה. סתם לא, זה לא יעזור לנו עכשיו. לא יעזור לנו כרגע, אבל... אין לנו מקום. לא, האמת היא שתחשוב על זה, אם זה אנדר מאונטן זה, זה יכול להיות שזה גם... אני כאילו יכול להיות שזה גם מוריד לנו הגבלות פה. יכול להיות. כי כאילו נכון זה לא בתוך ההר, אבל עדיין יש פה גם הגבלות. יכול להיות שהטבעת הזאת היא גם עושה אותם. יכול להיות. אז יכול להיות שזה שווה את זה. כן, אבל רק לרגנר יש מקום להשתמש בדבר כזה. יכול להוריד. לך יש איזה אטומנט. יכול להוריד לך לאטומנט, אני לא אוהב את זה. השרביט עקרונית לא כזה, כאילו AC 1. וזה לא שתי אייסים, לא כזה נורא, וזה כן שילדים, אבל אני יכול להטיל שילדים גם מעצמי, ולא רק מהשילדים. כך.
טוב, זה אז... הרבה, אבל זה לא מחיר נורא. כן, אז אנחנו נרד חזרה למטה במדרגות. איך קוראים לזה? הורנדרינג. הורנדרינג, שאת יכול. תגרור את זה מהצ'אט לתוך דף הדמות. לאן אתם רוצים להגיע? אנחנו נרד לחדר עם הגדרה. תנונו עכשיו. כארבע שעות. ואז שיר תשגר אותנו לתוך החדר שבו מצאנו את המגן החדש של רגנר. אוקיי. כמה שיש לו זמן כנראה? כמה זמן? כמה זמן יש לי מגילה של מוסר? השעה נראה לי 4 אחר הצהריים. אז תחשב בהתאם, ונראה לי גם אני רוצה לך לשרתים עכשיו שוב. גם אני אלך. עוד מעט הגיע לנו רגל. מה הגל? איזה זמן זמן נוראי, היה לי מגלגולים האלה, צ'יזס. זה פשוט, צ'יזס. אחד אחרי השני שעזן נוראי. צ'יזס, לא צריך צ'יזס. צ'יזס, גבינות. איזה מזל רובעי, רובעי? איזה מזל רובעי. רובעי? רובעי, נורא. הלכנו לעשות תרלוף שוב, אני לא מבין. איי, איי. מילים, מילים ואת משמעות. זה של אלון, נכון? זה של אלון. שק שהכל מקודם. דה, תספר לי. לא יודע, אני אוהב את הקופסה שלי. אני יותר פרקטי, לי יש כזה... שק זה הרבה יותר טוב. לי כזה של... של... זה גם קופסת גלגול. זהו, יש פגתי את זה. יש כלי כזה של טכנאים ודברים כאלו, ו... מעיין הכינה לי משטח גלגול מציפתה ולבן. כן, כן. אבל יש לי קופסה כזה של טכנאים ואנשי יצירה. כל הקוביות מחולקות לסטים במקום שלהם. אוקיי. תיזהרו מאוד עם הדלת הזאת. כן. דלת מפחידה יש להגידו. כן. יואי, היא שבועה כל כך. לא, זה מפחידה הזאת שלה. אין לו. כש... גלגל קונסטושים סייג. נייס. אתה אומר רציתי לגלגל קונסטושים סייג. אתה יודע מה אתה רציתי. כן. טוב, שמה עם הגלגולים היום. או. לתגודוון, זה קשה לראות על הקוביה הזאת, אבל בסדר. למה? זה דווקא די טוב. אני צריך להסתכל ממש, כאילו לא אתה. היה לי דווקא די פשוטה. אתה רואה? אתה מסתכל מפה, אתה רואה? פלוס 10, 26. אני חושב שאני רואה שבצד הזה שהוא פונה אליי יש 3. לא. זה 16. זה 16. אמרתי בצד שפונה אליי. אליך. אליך? מה פנה? שום דבר לא פנה אליך. הנה, כאן זה 3, כן. אבל למעלה, למעלה אבל זה 16. אז פלוס 10 26. 10? יש לי פלוס 10 לקונסטיטושן, כן. זה 26. וואו, אוקיי. I'm a very constitutional guy. אוקיי, אז אחרי מה שבאמת מרגיש לך כמו הליכה ארוכה, אבל לא ברמה של תשישות, אתה מוצא משהו שנראה כמו... לא בדיוק מערה, אלא סלע מספיק גבוה שיש לו אוברהד, שאתה יכול לנוח מתחתיו. יופי. ממש אתה מקים איזשהו... מחנה זמני כזה. כן, איזושהי מדורה. אני אחפש איזה קוף פשוט... כן, מדורה או לא מדורה? לא. שום מדורה, אני... קרקן? יותר... זה לא קר לך ואתה צריך להתכסות או שהתקפה, אבל זה כזה... זה מין כזה קור מציק. אתה יודע מה? תוציא כמה מטבעות ותכין לעצמך קופסה מבודדת לנוח בה. תבנה לעצמך קופסה מבודדת. אתה כהן של מורדים. לא, אני אתגבר על... אני... זה קר, אבל אני דיינו מאיתנו, לא רוצה להדליק כאן מדורה במישור המוסר ובגיל הזה. אני לא יודע... מה אני יודע על המישור הזה דרך אגב, אתה רואה גנר? תרגל הקנה. או, מינוס אחד, let's go. אתה תגיד על יותר גבוה ממני. בקוביה, יותר מבזה. 14. כן, זה... 14... כן, לפי ה...
לפי המצב הנוכח, לפי מה שאתה רואה פה, זה לא מישור מקוטב, זה סוג של מישור אמצעי. והוא די נראה כמו השדופן, אבל לא. אוקיי, עד כמה אני יודע שהמקום הזה מסוכן, מיצורים חזקים, מפלצתיים וכאלה? פחות או יותר כל לך, פחות או יותר כל מישור שהוא לא אחד מישורים האלה אני מסוכן. נהדר. מאיזושהי בחינה. אז אני לא אדלקש. אני אשאר שם ככה ונסה להשמיע כמה שפחות רעש. עד מחר בבוקר שאני אכין את הקסם שאני צריך. Make a luck save. אוקיי, זה D20 אצלך גם, אני זוכר את זה. אתה ממש יכול ליצור קופסה מבודדת ממתכת. 12. That's a bad one. זה סבבה. יותר מ-10. כן. באמצע ה... גם לעשות קצת נורא. באמצע הלילה משהו מאיר אותך. משהו מתקע לך ברגל. אני מסתכל? יש שם תולעת ברוחב של 2 מטר, ברוחב כזה בערך. אם קצת יותר מתרכז לכיוון החזית שעליך, מה שנראה כמו פרצוף אנושי, שעל כולו יש פשוט בעתה עם פה פעור, והוא עושה לך, אני לא רוצה לעשות את הכל הזה, נשמע כמו חתולה מיוחמת ומיוסרת. אוקיי. אפשר לזרוק על הדבר הזה אינסייט, למה אני לא רוצה? כן, אפשר לזרוק על הפטיש? מגן. אוקיי, לא נורא, 14. 14 סופים? כן. למה? לא, זה בלי הבונוסים שלך. אין לך בונוסים. לא, רגע, יש לי אינסט. אינסט זה פלוס 9. אני רואה בונוס בקובייה. לא, מינוס 9. לא, זה פלוס 9. אני רואה בונוס בקובייה. אני רואה בונוס בקובייה. אין מצב שאני רואה בונוסים. כן. 23 סופים. קשה להבין מה בדיוק זה רוצה. זה כנראה רוצה איזשהו some sort of relief, כי אתה רואה שהדבר הזה באמת סובל ולא באמת יכול לעשות משהו לגבי זה. אוקיי, בסדר, אני רואה שהדבר הזה סובל, אני אשתמש במגן שלי בשביל לתקוף אותו, אני מניח? לשרוף אותו. אוקיי, בוא נראה כמה AC של הדבר הזה וכמה... כן, זה שיער חצי. זה תולעת. זה... הנה, נגלתי. כן, למען האמת יש לך... יש לו מגן בויר, יכול לעשות כמה שהוא רוצה או לא. כן. אחלה גלגול נזק. כן, 5 פייר. זה... אתה אומר, אתה... רגע, רגע. זה המינימום, מה זה אחלה גלגול? רגע, כן, וואי. תקשיב, זה מינימום אבל יחסית גבוה. עם הסטרינג שלך זה מינימום גבוה. אתה פוגע בלי בעיות, אבל אתה מצליח... אבל עשית 2D8. יש לך 2D8 פייר נוספים, כי אתה כהן. או, 2D8. כן, מה עם דיפה לסטרינג שלך, אה? צודקים, פלוס 2D8. עוד 10, 15. אוקיי, מכיוון לך שזה עבר, זה כזה, אתה חותך אותה עם המגן, ואתה רואה שאתה הצלחת לפעור חלק מהחלק הקדמי שלה, אבל היא עדיין צורחת עליך עכשיו יותר בכאב, ואז אנחנו רואים כזה... פומפ, את ההבזק האלוהי, ואתה שומע הנחה אחת סופית, ודבר זה מפסיק לזוז. טוב. זה נוראי, אני אחזור לשום. ועכשיו אני אחזור. אוקיי. רק סיוט קטן. גלגל מזנסים. נהדר. גלגל מזנסים, מוכח. תגלגל טוב, זה הכל. כן, רק תגלגל גבוה. אוקיי, אתם יודעים. כן, אנחנו יודעים. רואה, זה סרים טבעי! נייס! יש! אוקיי, לפחות עכשיו... לפחות עכשיו אני מגלגל טוב. כן, אתה רואה, אני צריך להגיע למעמד אחר! כן.